האירוע שאני אפתח אותו עכשיו, שאני פותח אותו כרגע, אני אנסה לעשות גם share screen ולהתחיל ממש כזה בצורה רשמית הנה, אתם רואים את המסך שלי, נכון? אז הנושא הוא גישות חברתיות לרווחת חיות משק. את הכותרת אני ירשתי ממשרד החקלאות בכבודו ובעצמו, זו הרצאה שאני הכנתי גרסה מוקדמת של על אירוע של משרד החקלאות. אני אולי צריך להציג את עצמי ולומר שאני עובד ב-25 השנים האחרונות על הנושאים שאני הולך לדבר עליהם. בהרבה מהנושאים האלה אני מעודכן לפני 20 שנה, לפני 15, לפני 5 שנים, אני לא מעודכן בהכרח לשנים האחרונות. יש נושאים שהיה עדיף בכלל ללמוד אותם טוב יותר, זה רוחב היריעה והיומרנות של הנושא הזה מכתיבים את החוסר המומחיות שלי, או חוסר האפשרות בכלל להיות מומחה לכל כך הרבה נושאים. אז אני אפתח את הדברים הגדרות של המושגים המרכזיים שאני משתמש בהם. קודם כל, אני אציע הגדרה רחבה מאוד של המושג רווחה, כדי שיהיה לנו, ניישר קו, כי יש הגדרות שונות. אני אציע הגדרה שכוללת שני מרכיבים של רווחה, גם רווחה של בעלי חיים, גם רווחה בכלל, באשר היא מכילה שני מרכיבים, אחד זה תועלת או נזק למי שמייחסים לו רווחה, והשני זה מרכיב רגשי, שלילי או חיובי אצל מי שמייחסים לו רווחה. ההגדרה הזו צריכה, אני מדגיש, שהיא בהפרדה מלאה לבין תועלת או נזק לכל גורם אחר. ואני מדגיש את זה משום שכשמציגים לחקלאים את הנושא של רווחת בעלי חיים, והרבה פעמים אפילו גם לציבור הרחב באיזשהו אופן, אז מחפשים בשביל להגיע ליבו של הציבור, מחפשים איזושהי חפיפה, אזורים של חפיפה, בין רווחת בעלי חיים לבין, בעברית זה יוצא משחק מילים חביב, הרווחים של החקלאי. זה נעשה גם ביום העיון במשרד החקלאות שהייתי בו, 3 דוברים אחריי נדמה לי, השתמשו במשוואה הזו, וכשמוצאים את המשוואה הזו, זה אומר שאם רווחה שווה לרווחים, אז גם רווחים שווים לרווחה, וזה אומר שאם אני מרוויח טוב, אז זה סימן שיש רווחת בעלי חיים, שזה פשוט אבסורד, ולכן חייבת להיות הפרדה מושגית. בגישה אני אתכוון לעמדה קוגניטיבית ורגשית משוערת של מישהו, כלומר לא מה שהוא אומר, אלא מה שאני משער לגביו, שמספקת לי הסבר סיבתי, משכנע להתנהגות שלו. זו הגדרה יכולה להיות די פרובוקטיבית, והמשמעות המעשית שלה זה שמה שאנשים מצהירים על הגישות שלהם, בין אם בטקסטים, בין אם בשיחות איתכם, ובין אם ברעיונות הרבה פעמים בתוך מדעי החברה, זה מפוקפק מאוד לצורך אפיון של גישה. המידע הזה מפוקפק מאוד, המידע תמיד מגיע ממקורות עקיפים והוא טעון פרשנות. אז פה יצאתי ידי חובה בקצת הגדרות, ויש לי עוד הקדמונת אחת לפני שאני צולל לתוך הנושא. אני הולך לדבר על פרספקטיבה היסטורית רחבה באופן מחריד ממש, ואולי לחלקכם היה נראה שמעניין יותר באופן אינטואיטיבי להתייחס לרווחת בעלי חיים בהווה, ויש לי 2 צידוקים מאוד מאוד חזקים לעסוק בסקירה היסטורית ולא להתמקד בהווה. הראשון הוא שחברות אינן הומוגניות בהרכב החברתי שלהם, בקבוצות חברתיות שונות, מחזיקות רעיונות שהמקור שלהם עשוי להיות מקור שונה, בפערים של מאות שנים ואפילו יותר ממאות שנים בין קבוצות חברתיות שונות. לכן כדי לאפיין תפיסות חברתיות ולכלול את החברה בכללותה, אני צריך לגשת למקורות היסטוריים שונים. והצידוק השני שיש לי זה שברגע שמופיעה תפיסה חברתית חדשה, תפיסה בנוגע לכל נושא חברתי, אבל גם בכלל זה לרווחת בעלי חיים, התפיסה הזו בדרך כלל לא מוחקת תפיסות קודמות או גישות קודמות, אלא מצטרפת אליהן. והאדם בן זמננו הוא מין מערכת של שכבות ארכיאולוגיות של רעיונות שנוצרו בתקופות שונות. וכשאני מתבונן על אדם בלי ההבנה ההיסטורית הזאת, הוא נראה לי מורכב בצורה בלתי אפשרית. וכשאני עושה אנליזה היסטורית, פתאום המורכבות הזאת נהיית ברורה יותר, התהליכים נראים ברורים יותר, המגמות נראות ברורות יותר. אז זו הסכמה שאני אציע
לעבודה הזאת, למה שאני אציע לכם. אני אציע 5 תקופות שונות. תקופה אחת זה התקופה של הופעת האדם המודרני מבחינה התנהגותית, או מודרני מבחינה אבולוציונית, לפני כמה עשרות אלפי שנים, עולם שאין בו חקלאות. תקופה שנייה זו הופעת החקלאות, שבראייה אירופוצנטרית, אנחנו קוראים להופעה הזאת שהיא התחוללה במזרח התיכון קודם כל, לפני 11,000 שנים, במקומות אחרים זה יותר מאוחר, לפעמים קצת יותר מאוחר, לפעמים אלפי שנים יותר מאוחר. נקודת ציון שלישית, זה המהפכה התעשייתית והופעת הערים המודרניות בתוך העולם של המהפכה התעשייתית, ואלה תקופות שאתם כמובן מכירים ויודעים היטב על מה אני מדבר. את שתי התקופות האחרונות אני נאלצתי ממש לצורך העניין הזה לטבוע מושגים זמניים, שאני לא, פעם ראשונה שאתם שומעים אותם ללא ספק. אני מחלק את החקלאות התעשייתית לשתי תקופות. האחת היא חקלאות תעשייתית מכנית ששורשיה באמצע המאה ה-18, ונהפכה לתופעה ששלטת בחברה באמצע המאה ה-20, והתקופה השנייה שהחלה בשנות ה-80, השורשים שלה, אבל היא בעצם ממש בחיתולים שלה, זה חקלאות תעשייתית שאני אקרא לה לצורך העניין חקלאות תעשייתית מגיבה, מבוססת על חיישנים ועל בינה מלאכותית ועל התערבות רובוטית. אז אלה 5 התקופות שלי, ואני עובר מיד לעולם שלפני החקלאות. כדי לחקור את העולם של גישות של אנשים בעולם שלפני החקלאות, צריך ממצאים ארכיאולוגיים שבעצם הם כמעט שלא קיימים, ולכן באופן ידוע לשמצה, הרבה מהרעיונות על מה שקרה בעולם הרחוק רחוק מההיסטוריה הזה, מבוססים על מחקרים אנתרופולוגיים מסוף המאה ה-19 ועד עצם היום הזה, ולכן אני גם מביא תמונה מ-National Geographic, מאיזושהי קבוצה של לקטים ציידים באמזונס. אנחנו רואים שיש חיות מחמד גם בקרב לקטים ציידים, וסביר להניח שהאימא של הקפוצ'ין הזה נהרגה בידי ציידים, ואז ימצאו את הגור. הרעיון המעניין ביותר על גישות שמכוננות את האפשרות בכלל להגות רווחת בעלי חיים, להבין מה זה רווחת בעלי חיים. ביחס לפרה-היסטוריה, לרווחת בעלי חיים, הרעיון הכי מעניין הוא רעיון שניסח הארכיאולוג סטיבן מיטן, שהוא מדבר על סוגי תבונה שונים שפונים לתחומים שונים של החיים, שמופיעים בבעלי חיים שונים, בעלי חיים רבים ומגוונים, לרבות אבות אבותיו או אמות אמהותיו של האדם בצורתו המודרנית, צורות של תבונה שמטפלות בסוגיות שונות ולא כל כך מתקשרות ביניהם. כלומר, ברגע שאני מטפל בציד, במשאבים הטבעיים שסביבי, אני מפעיל קטגוריות נוירולוגיות מסוימות במוח, ברגע שאני עוסק בעניינים חברתיים, אני מפעיל קטגוריות אחרות, ועם הופעתו של האדם בעל ההתנהגות המודרנית, בצורתו המודרנית, התחילו תחומי התבונה האלה, תחומי האינטליגנציה האלה, להתערבב ביניהם ולפעול זה ביחס לזה. נוצרה תבונה אחת אחדותית שאפשרה יצירתיות בלתי רגילה, שמופיעה בממצאים ארכיאולוגיים, לכן יש לזה איזשהו בסיס ארכיאולוגי, והרעיון כאן הוא שאפשר להפעיל את אותה חשיבה שאני מפעיל על חברה, את אותה חשיבה שאני מפעיל דהיינו על חברי השבט שלי, אני יכול להפעיל גם על כל העולם שסביבי, על חיות, על צמחים, על עצמים דוממים, ואני רואה בהם יצורים חברתיים. כלומר, אני מפתח כלפיהם זיקה חברתית. וזיקה חברתית יש לה 2 צדדים. זיקה חברתית זה לא דבר חיובי בהכרח. יש לה 2 צדדים. היא יכולה להפוך לאחווה קהילתית שמובילה למושגים מודרניים של רווחת בעלי חיים, התחשבות, התעניינות אישית, אמפתיה, אהבה, והיא יכולה באותה מידה בדיוק לפנות גם לצדדים שליליים, של ניצול, של סדיזם, של שנאה, של נקמנות. אלה 2 צדדים של אותה יכולת שלא קיימת ביחס למשאבים, היא קיימת אך ורק ביחס ליצורים שנתפסים כסובייקטים, כחברים באיזושהי, בעולם חברתי. האיור הישן הזה, אף על פי שהוא ישן, הוא עדיין ממשיך לשמש רבים, כי הוא מביע את הרעיון הזה של ניצול דרך זיקה חברתית. כדי להסוות, כדי שהציידים יוכלו להסוות את עצמם בצורה יעילה לפני האיילים,
הם צריכים לשער מהי נקודת המבט של האיילים, הם לא עושים את זה באופן, נאמר, אינסטינקטיבי, הם צריכים להפעיל איזושהי תבונה, שביסודה תבונה חברתית, שמניחה מה האיילים חושבים, ודרך המחשבה הזאת אפשר להטעות אותם ואפשר להשתלט עליהם. אז זה המימוש הנצלני של זיקה חברתית, וההנחה היא שזיקה חברתית הפכה את בני אדם בראש ובראשונה לציידים הרבה יותר יעילים ממה שהם היו. ובתוך החברות האלה, הטרום חקלאיות, יש הרבה מאוד רעיונות שקשורים ברווחת בעלי חיים. זה לא רווחת בעלי חיים במובן החקלאי, כי לא מחזיקים את בעלי החיים האלה. אבל כשצדים אותם, מפעילים מערכת של אמונות, מעוגנת באמונות דתיות מרכזיות באותה תרבות, מערכת של איסורים והגבלות, למשל על מהירות ההרג, ובעיקר על הסוגיה של הרג מיותר, מתי מותר להרוג, מתי אסור להרוג, מה עושים עם הגופה, באופן שההרג לא הופך לבזבוז. וכל הרעיונות האלה שאפשר לכלול אותם תחת רווחת בעלי חיים של החברות הקדומות האלה, מבוססות על מה שאני הייתי מכנה, זה לא המושגים של האנתרופולוגים, אני הייתי מכנה את זה חברתיות מדומיינת. האנתרופולוג טים אינגולד, שהוא הדמות הבולטת המוכרת שהעלה את הרעיון הזה, דיבר על אמון, יחסי אמון עם הסביבה, אבל הסביבה הזאת היא בחלקה מורכבת מישויות רוחניות, בחלקה מישויות ממשיות, יש נזילות רבה בין הרוחני לממשי, והנזילות הזאת מאפשרת, נאמר, לסדר את ההתייחסות לציד לפי מה שנוח לאותה חברה. כך שאני מכניס את המושג אמון של אינגולד למרכאות ועומד מאחורי זה שזה לא באמת אמון, אלא זה אמון מדומיין. ואני רואה כאן משהו הרבה יותר משמעותי בעבודה של האנתרופוזואולוג. ג'יימס סרפל, יצא לו מאמר שלו בעברית ששווה להכיר, אז זו הזדמנות היחידה שאני אזכיר משהו כזה, תלייו של אלוהים זה נקרא. הוא כותב על כך שהזיקה החברתית הקדומה הזאת, לא מונעת מהאנשים לנצל חיות, אבל כשהם מנצלים את החיות ויש גם היבטים של אחווה קהילתית עם החיות, מתפתחים רגשי אשמה, והסרת אשמה ביחס לפגיעה בחיות נהפכה לתופעה מרכזית מאוד בתרבויות הקדומות ובהתפתחות של דתות בכלל. כמובן שזו עמדה ספקולטיבית, שנויה במחלוקת, אבל ההנחה שלו זה שממש זה, האשמה ביחס לחיות היא גורם מרכזי בהתפתחות של דתות. כאן רק באיור הזה, בצילום אילוסטרציה הזה, אולי כדאי להסביר אותו, הצילום הוא כמובן מודרני ושל טוטם מודרני, אבל הרעיון של טוטמיזם שמייחסים אותו לתקופות הרבה יותר קדומות, הוא של קשר רוחני שגשמי, קשר גנאולוגי בעצם בין חברי השבט שלי לבין חיות מסוימות. זה אומר שאנחנו שייכים לאותו סוג של דבר, אנחנו ממש אותו סוג של דבר, אנחנו לא מובחנים בינינו בשום צורה, ואני צריך לקבל רשות בשביל להרוג את החיות. זה יכול להיות דרך מערכת טוטמית, זה יכול להיות דרך מערכת אחרת, אני צריך אישור של חיות, הן מציגות את עצמן בפניי, ואם הן לא היו מסכימות שאני אהרוג אותם, אני לא אוכל להרוג אותם. איזה חלק מהיחסי אמון האלה במרכאות. אז עד כאן על העולם הטרום חקלאי, עד כמה העולם הטרום חקלאי הזה חדר לתוך העולם החקלאי, אני לא בטוח. אני חושב שהוא חדר עמוק מאוד בחלק מהתרבויות של הודו, ונעלם כמעט לחלוטין, או אולי אפילו נעלם לחלוטין במזרח התיכון, ובעולם הנוצרי שהתפתח בעקבות המזרח התיכון. אז העולם הוא לא מקשה אחת, ואני לא מכיר היטב את התרבות ההודית, אבל במושג ההימסה בתרבות ההודית, ללא ספק הרעיונות דומים מאוד לרעיונות של חברות שמניסטיות כאלה. אז מכאן אני עובר לחקלאות מסורתית, ואני אומר, לא בכל, אבל ברוב החברות החקלאיות המסורתיות, הזיקה החברתית כלפי חיות גויסה באופן גורף לניצול של חיות. אמרנו שזיקה חברתית יש לה שני היבטים, זה יכול להיות אחווה קהילתית וזה יכול להיות ניצול. החקלאות הכניסה מערכת ששמה דגש הרבה יותר חזק על הניצול, ואני נותן כאן כתמונת אילוסטרציה, היא כמובן לא כל כך עתיקה, היא רק בת 4,500 שנה, והחקלאות הרבה יותר עתיקה מזה, אבל זה עתיק למדי
בשביל להראות למה אני מתכוון. בחברת רועים מצרית מבצעים כל מיני פעולות, כל מיני מניפולציות בבקר למשל, והוא צריך להפעיל עליו כוח פיזי בלתי מרוסן, זה דבר קשה, אז מפעילים עליו כוח פסיכולוגי. כוח פסיכולוגי שמחייב להבין את החיות, להזדהות איתם, לתפוס אותם מבחינה פסיכולוגית, לראות את האפשרות לבצע בהן מניפולציה שהיא רגשית. ומה שאתם רואים כאן, ואולי קצת קשה לראות, זה רואה שמחזיק על גבו עגל. אלה הרגליים של העגל, אותם קל לראות. העגל מפנה את ראשו אחורנית, זה קצת יותר קשה לראות כאן, הוא מפנה את ראשו לאימו. אז בעצם כדי לחצות מכשולי מים, שזו בעיה רצינית, קשה לשכנע בקר לחצות מכשולי מים, לא מכים אותם ללא רחם, אלא תופסים את העגל על הגב, נכנסים לתוך המים, ואז האם מחרפת את נפשה ונכנסת לתוך המים בצייתנות, והחברות שלה שלא רוצות להיפרד מהן, גם הן הולכות אחרי האם, ויש לנו כאן זיקה חברתית שמנוצלת למטרות נצלניות. עכשיו זה החלק הפחות חשוב, מכיוון שגם בחברות חקלאיות מופעל גם הרבה כוח פיזי ישיר. החלק היותר חשוב בהבנה של חקלאות מסורתית, זה שהאמונות המרכזיות במסורת הזו, שוב, בהודו יש יוצאי דופן, אבל האמונות המרכזיות ברוב העולם, לרבות תפיסות המוסר ולגבות הדתות עם ההיבטים המוסריים שלהם, התמקדו בהפרדה חברתית ומוסרית גורפת של בני אדם מכל דבר אחר בעולם לרבות חיות. וזה בניגוד חד למטאפיזיקה של העולם של לקטים ציידים. ההפרדה הזאת אומרת שהאדם הוא ישות אחרת, והבסיס למוסר יכול להיות תכונות נפשיות כמו דתיות מסוימת, אלוהיות מסוימת שיכולה להיות, רציונליות שמיוחסת אך ורק לבני אדם, ואלה אמונות שאף על פי שאנחנו כבר לא בעולם של חקלאות מסורתית, הן האמונות הדומיננטיות בעולם שלנו, גם אלה מביניכם שהם פעילי זכויות בעלי חיים הרדיקליים ביותר, מחזיקים בלית ברירה באמונות האלה, אי אפשר להתנער מהן, הן מאוד מאוד עמוקות אצלנו, זה היסוד שלנו. אבל יש היבט אחר של חקלאות מסורתית שהוא כבר זר לנו, וזה הרעיון, התפיסה ששיעבוד של בני אדם ושל חיות כאחד, וכאחד זה לא סתם כאחד, יש זיקה ממשית, זיקה בין שני התחומים האלה, של שיעבוד חיות ושיעבוד של בני אדם, לפי הנחות, כן, אין מידע ארכיאולוגי חותך בעניין הזה, שיעבוד, ענישה גופנית, תופעות כל כך נפוצות, שהן לא מעוררות, הסבל לא מעורר עניין מוסרי. בעולם הטרום-מודרני, עניין מוסרי בסבל הוא אזוטרי, כמעט שלא קיים. זה דבר שלאדם בן זמננו ממש קשה מאוד להבין. זה נתפס בינינו כ-common sense, אז אנחנו רואים שיש דברים ששרדו בתודעה שלנו ויש דברים שהשתנו. והתוצאה של העולם החקלאי המסורתי הזה, זה שהזיקה החברתית כלפי חיות עדיין קיימת ומובילה לאיזה שהן רעיונות על רווחת בעלי חיים, אבל הרעיונות האלה נורא מפוזרים. להוציא באמת את ההשתלבות של ההימסה בדתות במזרח אסיה, שהיא גם כן בעמדת מיעוט ביסודו של דבר, עמדת מיעוט קטן במזרח אסיה, אז זה מאוד מאוד נדיר בתרבויות המערביות יותר, וזה כל כך מפוזר שזה לא מצטרף לשיטה אחת. דוגמה למה זה לא מצטרף לשיטה אחת, ובעצם שרעיונות על רווחת בעלי חיים נורא מבלבלים, אני מביא עם היצירה הזאת, שהיא משהו בין תבליט לתחרית מצרי, קצת יותר חדשה מהקודמת, עדיין עתיקה מאוד. אתם רואים את הפרה מזילה דמעה, הפרה דומעת בזמן שהעגל שלה קשור מורחק מהחלב, ומישהו גוזל ממנה את החלב. ככה זה נמכר לתיירים, ככה מוכרים את זה כיום לתיירים, אומרים שזה ביטוי לחמלה של המצרים העתיקים כלפי בקר, אבל ממה שקראתי של עבודה של איזושהי ארכיאולוגית, היא טוענת שהדימוי הזה נפוץ מספיק בנסיבות אחרות, כדי שהמשמעות שלו, לא משנה כרגע מהי, אבל היא משמעות שהיא אקראית מבחינתנו, היא לא קשורה בכלל לרווחת בעלי חיים. ואני אביא עוד דוגמה, שתי דוגמאות בעצם מהתורה שיותר מוכרות לכם, קצת יותר חדש, טקסטים קצת יותר חדשים מהתבליט המצרי הזה, אבל עדיין עתיקים מאוד,
ויש אחרי מסורת של אלפי שנות פרשנות, והמסורת של אלפי שנות פרשנות כורכת אותם לעתים קרובות תחת רעיונות של מצוות צער בעלי חיים. אבל כשמסתכלים לעומק לתוך המצוות צער בעלי חיים, ואני באמת באמת לא מומחה, אני בחרתי כאן בחירה אקראית לגמרי של מצוות צער בעלי חיים, אנחנו נראה שבעצם הערכים הזרים לרווחת בעלי חיים יכולים להיות דומיננטיים במערכת הזאת. בפסוק הזה משמות, 6 ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשבות למען ינוח שורך מורך, וינפש בין המתך והגר. זה פסוק שנראה שקשה מאוד שלא לפרש אותו במונחים של מדיניות סוציאלית. האם המדיניות הסוציאלית הזו היא ביטוי של עניין ברווחת המשועבדים, בני המינים הביולוגיים השונים, או שהיא ביטוי לניהול כלכלי נכון, זה יכול להיות שנוי במחלוקת. אבל זה נראה כמו הנחיות ברורות מאוד ותורה לאורך המסורת, כהנחיות ברורות של מדיניות סוציאלית. לעומת זה הפסוק הזה, שהוא ממש בתוך התחום של חקלאות כבר, אך בשר בנפשו דמו לא תאכלו, העברית כאן סתומה. היא סתומה גם בעיניהם של פרשנים מימי הביניים ועד היום, כלומר עדיין זה משהו שהוא שנוי במחלוקת, וגם כשמסתכלים על המסורת הפרשנית שמדברת על איסור אכילת אדם, אז לא כל כך ברור אם הקישור בין נפש לדם ולבשר הוא באמת קישור שנובע מרווחת בעלי חיים, או שהוא קישור שרירותי כמערכת סמלים דתית. ובסופו של דבר אני חושב שהאם המשקל של ערכים שרירותיים, דתיים שרירותיים, כלומר מערכת של סמלים שמגדירה זהות דתית, ומחויבות דתית הרבה הרבה יותר חזק מהמשקל של רווחת בעלי חיים, עד כדי כך שהפסוק הזה יכול לשמש כרקע לפגיעה מוגברת בחיות. אז זה ככה רק כדי לסבר את העין, ואנחנו מגיעים כאן, קופצים קפיצה גדולה לעולם של סף התיעוש החקלאי. אבל לפני שאנחנו קופצים לעולם הזה, צריך לציין שהחקלאות המסורתית לא התפתחה באופן אחיד, והערכים שלה לא התפתחו באופן אחיד. התרבות, גם היוונית הקדומה וגם התרבות העברית הקדומה, היו מגוונות בסך הכל ביחס לתפיסות שלהן, של קשר בין בני אדם לחיות, בקשר בין בני אדם לעולם הטבעי בכלל. הנצרות, כשהיא עלתה לכוח במאה השישית, התחילה לאמץ יותר ויותר סממנים, רק את הסממנים השליליים של התרבויות שהיא ירשה אותם, של התרבות העברית הקדומה והימנית הקדומה. סממנים שליליים, אני מתכוון להפרדה מוחלטת בין בני אדם לשאר עולם החי, ויצירה של אידיאולוגיה מאוד רהוטה, מאוד ברורה, שאומרת שלא זו בלבד שאין לנו מחויבות מוסרית לחיות, אלא גם הבריאה כולה נבראה עבורנו, כלומר מתוקף של סמכות אלוהית, כל הבריאה נועדה לשרת אותנו. והדיונים התיאולוגיים לא מעניינים אותי כאן, לא מעניין אותי מה תומאס אקווינס כתב, אלא מעניין איך הרעיונות האלה נקלטו בקהל הרחב. ובקהלים הרחבים הרעיונות האלה היו מקובלים, ומקובלים במידה כזו שאנשים כוננו את הקשר שלהם, את המעמד שלהם כשליטים של הטבע, דרך הפעילות הטקסית החזקה ביותר שיכולה להיות לכונן את שליטתך בטבע. וזה פעילות סדיסטית נגד חיות. פעילות סדיסטית נפוצה בכל שכבות החברה בעת החדשה המוקדמת, במיוחד באנגליה. אנגליה נהפכת עכשיו למוקד העניין שלנו למשך כמה מאות שנים. המדינה החזקה ביותר, הקולוניאליסטית ביותר, היא גם המדינה שהפעילות הסדיסטית נפוצה בה ביותר בכל שכבות החברה במאה ה-17, ותגובה התחילה להתפתח במאה ה-18. עכשיו, כשמדברים על תגובה שהתפתחה במאה ה-18, חשוב לי מאוד להעביר את המסר הזה, שתגובות, השינויים ביחסים בין בני אדם לחיות, מכיוון שחיות כבר נדחקו בעולם החקלאי המסורתי, ממש ממש לשוליים של החיים החברתיים והתפיסה החברתית, השינויים בתפיסה לא נובעים משינויים בתפיסה בין אנשים לחיות, אלא משינויים בעניינים שנמצאים במרכז סדר היום של בני האדם. זה הלב של השינויים ביחס לחיות. השינויים ביחס לחיות הם תוצר לוואי של שינויים בתופעות שעבור בני האדם חשובות יותר, מעניינות אותם יותר. וזה עובר לאורך כל התקופה הזאת מהמאה ה-18 ועד היום. אז מה שאתם רואים כאן, את התחריט הזה של הוגארת', תחריט מפורסם באמצע המאה ה-18, הוא כבר מבטא את הביקורת על הסדיזם
של תקופתו, והביקורת הזאת נאמר שיש לה 4 יסודות היסטוריים לפחות חשובים. יסוד אחד זה עם המהפכה התעשייתית והופעתן של ערים שהפכו, ערים המוקדמות התעשייתיות, הן ממש גיהנום עלי אדמות לבני אדם, הרעיון של שליטת האדם בטבע, שליטה בלתי מרוסנת, התחיל לעורר ביקורת. ביקורת שאתם מכירים היטב מהתנועה הרומנטית של סוף המאה ה-18 ואילך. כן, זה בא כתגובת נגד לבעיות שנוצרו עם השתלטות של בני אדם על הטבע, ואז גם כל המערכת הטקסית של השתלטות של בני אדם על הטבע נהפכת לבעייתית. במקביל, עם ההופעה של, עם ההתפשטות העצומה של עבדות מצד אחד, והתפשטות של פועלים, זה באופן פחות גלוי, התפשטות של פועלים במצבים מאוד מאוד קשים מצד אחר, התחילה התעוררות נגד אי צדק חברתי, נגד זוועות חברתיות, ביטול של זוועות חברתיות, התנועה נגד ביטול העבדות צומחת כתנועה עממית, כתנועה חברתית, לא כמערכת שלטונית בתקופה הזו, והיא התפתחה בד בבד עם שינוי בתפיסות המוסר. הזכרתי שסבל לא היה חשוב בעולם הטרום-מודרני, כחלק ממערכת שמכוננת מוסר. האינטואיציה שסבל, מישהו סובל, אז חייבים להקל את הסבל שלו, וזה מטיל עלינו חובה מוסרית, וזה דבר נורא כשלעצמו, האינטואיציה הזאת היא תולדה של התקופה הזאת בסך הכל. לא שלא היו תקדימים היסטוריים, היו קצת, אבל קטנטנים. אנחנו מדברים על רעיונות שהתפתחו בתקופה הזאת, לא מעניין אותי הציטוט של פילוסופים כמו בנטם או משהו מן הסוג הזה, מעניין שזה נהפך לתפיסה עממית רחבה. במקביל לזה המעמד של כאב פיזי, עבר שינוי דתי דרך משהו שאפשר לכנות אותו במרכאות מעין חילון של הנצרות מבפנים. במסורת הנוצרית הכאב היה חלק מהברית של אלוהים עם בני האדם, דרך האיסורים של ישו על הצלב. הכאב נתפס כמשהו משחרר וכמשהו טוב מהרבה בחינות, מבחינה מוסרית. והמעמד הזה בתוך הנצרות עצמה החל להישחק, וברגע שההתעניינות בסבל החלה, גם מהר מאוד החלו ניסיונות להקל סבל באופן מעשי, שכבר בעשור החמישי של המאה ה-19 הובילו להמצאה של הרדמה בעת ניתוח. כן, כלומר, ממש מהפכה שהיא גם מהפכה טכנולוגית חשובה. עכשיו, כל שורת ההתפתחויות האלה שתיארתי כאן, שההיסטוריון כית' תומאס טבע לה את השם הקליט, The New Sensibility, הרגישות החדשה, כשהרגישות החדשה הזו פנתה לחיות, היא פנתה לחיות בניצול חקלאי. זה משהו מאוד לא שייך לעולם שלנו בעצם, שזה פונה ישר לניצול חקלאי. וזה נובע מאורח חיים שונה לחלוטין שהתקיים במאה ה-18 ובמאה ה-19 ביחס לחיים היום. קודם כל, כמו שאתם מכירות ומכירים היטב מסרטים, כרכרות, סוסים, מושכים, עגלות, נוסעים בני אדם, מוקים, זה משהו שחלק מהנוף של המאה ה-18 והמאה ה-19 בכל מקום, גם בערים. אבל מה שהקולנוע המודרני לא מספר לנו, זה שהערים היו גם מוקד של פעילות חקלאית. הערים היו חקלאיות לחלוטין, כולל העיר הגדולה בעולם, ביפר הכרך הגדול בעולם, לונדון. אפשר לראות כאן באיור הזה מ-1855, יש כאן שוק של בעלי חיים במרכז העיר. שימו לב כמה הבניינים מסביב עירוניים, זה בניינים יקרים, עירוניים, זה לא משהו בפרברים, זה לא משהו בשוליים. כמה מיליוני חיות הובלו מדי שנה, רגלית, לא בתוך קרונות, לא בתוך מה, אלא רגלית על ידי דרוברס, נוהגי חיות, שיקו בהם מכות נמרצות, לתוך העיר, לתוך השווקים שבתוך העיר, והחיות האלה הופצו לרחובות שמסביב, ונשחטו ברחובות שמסביב. מה שאומר בעצם, שעבור אדם שחי במאה ה-18, להוציא אולי איזה אסיר פה ושם בצינוק, לא היה אדם אחד באזור שמיושב בבני אדם, שלא בא במגע יומיומי עם סבל של חיות שמנוצלות לעבודה, ומנוצלות למטרות חקלאיות של בשר, חלב עניין פחות אנשים ביצים, אבל גם זה בשר וחלב ביסודו של דבר. ומכיוון שזה היה המוקד המיידי של העניין, הופיעה הרגישות החדשה יכלה לפנות ולקבל ביטוי מעשי.
אז ביטוי אחד, אולי הראשון שעולה על דעתנו, זה מאמצים למנוע ולהקל סבל. בעצם המאמצים האלה קצת התמהמהו. הביטוי הכי בולט שלהם, של מאמצים למנוע או להקל מסבל, מופיע במחצית השנייה רק של המאה ה-19, עם ההופעה של שיטות להרג הומני. זה המוקד העיקרי של הקלת סבל בראשית התקופה הזו, וזה יחסית מאוחר. במקביל לזה, ואפילו יותר מוקדם, התחילה להופיע תופעה של הרחקה של הסבל של חיות מהמרחב הציבורי. הרעיון שאם אנחנו נחשוף אנשים לסבל, אנחנו פוגעים בנפשם של ילדים קטנים, של נשים רגישות, של אצילים, אנשים ממעמדות גבוהים, הרעיון הזה הוא לא רעיון אוניברסלי, הוא רעיון שצמח במהלך המאה ה-19, ועם הצמיחה שלו במהלך המאה ה-19 התחילו להופיע תגובות של הרחקה של הסבל מהזירה הציבורית, וממשיכים עד היום להיות בתוך החברה שלנו. אני חושב שבתוך האישיות של כל אחד מאיתנו במידה רבה, עם הרצון להימנע מחשיפה לסבל, אבל גם באופן ממוסד יותר, יש בישראל ארגון אחד, שהוא ירושה מהמנדט הבריטי, מתקופת המנדט הבריטי, שהאידיאולוגיה המרכזית שלו זה השערים פתוחים, ומרחיקים את הסבל מהרחובות, דהיינו הורגים את כל החתולים והכלבים שאנחנו לא מוצאים להם בית, אבל היסוד הוא ניקוי של הרחובות, ניקוי של הזירה הציבורית מחיות סובלות. אז זה קיים גם כיום. במקביל, חינוך הומניטרי, יש תקדימים היסטוריים נדירים, אבל כתופעה, כתנועה חברתית, שוב, אותה תקופה של המאה ה-18, החינוך ההומניטרי של טוב לב לכל, חסד לכל, במיוחד לחלשים, התחיל להתפתח. לא נקלט טוב במיוחד עד עצם היום הזה למעשה, עד עצם היום הזה לא נקלט טוב במיוחד במערכות שלטוניות, אבל הארגונים הוולונטריים ואפילו אנשים בעלי יוזמה, הייתה להם השפעה אדירה מכיוון שהם פגשו רגישות חדשה, הם פגשו קהל שמאוד מעוניין במסר הזה. ואומרים על האנגלים שנכנסו למאה ה-19 האומה האכזרית ביותר עלי אדמות, ויצאו מהמאה ה-19 בתור אומה של אוהבי חיות. זו תולדה לא מעט גם של התהליך הכולל וגם של העבודה של ארגונים הומניטריים. והנקודה האחרונה שאני אזכיר כאן, זה מאבקים חברתיים ממש שבאו לידי ביטוי במידה רבה בחקיקה, החל מ-1800. למיתון הבעיות שנתפסו במאה ה-18 ובמאה ה-19. החוק הראשון ממש נחקק ב-1822, ובעקבותיו באו חוקים מאנגליה, כן? עדיין בריטניה היא המוקד, וממנה המסר מתפשט, זה הציור הזה כביכול הוא שחזור של המשפט הראשון לפי החוק הראשון. ההנחה הייתה באותה תקופה שהבעיה המרכזית בעולמן של חיות, בחייהן של חיות, זה ההתנהגות של בני אדם. ומכיוון שהבעיה ההתנהגות של בני אדם, בעצם לא מדובר כאן על חוקים לרווחת בעלי חיים במובן המודרני שלהם, אלא בחוקים למניעת אכזריות. המושג unnecessary suffering התחיל להופיע בקטן, להישמע במאה ה-19. אבל המושג anti-cruelty הרבה יותר דומיננטי, ונשאר דומיננטי במערכות עד היום. למשל, החקיקה הראשית בחוק צער בעלי חיים בישראל היא חקיקה של המאה ה-19. אף על פי שנחקק ב-1994, וכבר ישראל הייתה חופשית כמה שנים מהמנדט הבריטי, זה עדיין חוק שהוא ירושה ישירה של חוקי המאה ה-19, כפי שהן עובדו ב-1911, כן, לחוק אחד אחיד ב-1911, השפה לקוחה משם, ובהרבה מדינות היא לקוחה משם. מכאן אני עובר קפיצה היסטורית לתיעוש של החקלאות. והתיעוש של החקלאות, אמרתי שהשורשים שלו הם במאה ה-18, אבל אלה רק שורשים. בסוף המאה ה-19 התחילו כבר תופעות של תיעוש יותר מובהקות, שמבוטאות כאן בפטנט הזה, הפטנט הזה מ-1888, מוקד העניין כאן עובר לארצות הברית, שם עיקר התיעוש מתרחש, הוא עובר, מהמוקד עובר מאנגליה לארצות הברית, ואתם יכולים לראות כאן דימוי, בחרתי בפטנט הזה פשוט מכיוון שהאיור מאוד מוצלח וברור, אתם רואים משהו שנראה כמו לול סוללה של המחצית השנייה של המאה ה-20, אבל שימו לב שהכותרת היא poultry car, זה קרון רכבת,
שנכנסו לתוכו כבר כל העקרונות של חקלאות תעשייתית מאוחרת יותר שחדרה לתוך המשקים. והתהליך של החדירה לתוך המשקים היה בגדול שנות ה-30 ושנות ה-40, אפשר להגיד שממש במערב המערכת החקלאית עברה ברובה, לאט לאט בתעשיות שונות, בבקר יותר מאוחר וכולי, אבל עברה תיעוש. והתיעוש הזה כולל קודם כל מהפכה, שהיא אחת המהפכות הגדולות בהיסטוריה בעיניי. אמרנו שבמאה ה-18 לא היה בן אדם אחד להוציא אסיר בצינוק, שלא היה בקשר יומיומי עם חיות סובלות בניצול חקלאי. במחצית המאה ה-20 כמעט לא היה אדם אחד באוכלוסייה שהיה בקשר כזה אי פעם בחייו עם חיות. ושיעור האוכלוסייה החקלאית ירד מאוד, אבל אין לי סטטיסטיקות או לאחוזים בודדים, אבל האנשים שבאו במגע עם חיות, זה חלק קטן מתוך האנשים שעוסקים בפעילות חקלאית, אז זה כנראה שברי אחוז, ואפילו בתוך אוכלוסייה חקלאית, אנשים הפסיקו לבוא במגע ישיר עם חיות במערכת חקלאית, לא מטעמים של הסתרה, אני חייב להדגיש את זה, הטעמים של ההסתרה היו ונשארו אזוטריים באופן יחסי, אלא מסיבות טכניות, תברואה, עלויות קרקע, סגירה של מתקנים ברוח של סגירה של מפעל וכיוצא בזה. החקלאות התעשייתית כוללת הרעה גדולה בתנאי המחיה היומיומיים של החיות, היא כוללת ניתוק שלהם מסביבה טבעית ושלילת האפשרות לממש צרכים טבעיים בתור בעיית רווחה מרכזית, שלא הייתה קיימת בעבר, ובעיות של נכויות מולדות או בעיות בריאות מולדות שנגרמות כתוצאה ממניפולציה גנטית. למי שלא מתמצאים, מניפולציה גנטית ברירה מלאכותית. הנדסה גנטית נכנסה לסיפור הרבה יותר מאוחר וזה לא אותו דבר. אבל זה לא כל כך משנה, מניפולציות גנטיות זה חבילה אחת, שכיום עובדת אגב יחד. העמדות הציבוריות ביחס לזה, זו המהפכה החברתית הגדולה. אם במאה ה-18 האיש האוונגרד, בעל הרגישות החדשה, לא היה יכול להתעלם מסבלן של חיות בחקלאות, באמצע המאה ה-20, הסבל של חיות בחקלאות נעלם רחוק מן העין ורחוק מן הלב. ירד העניין בנושא הזה. עכשיו זה משהו שאני חושב שהוא די מתיישב עם האינטואיציה של רבים מאיתנו. אבל מה שלא מתיישב טוב עם האינטואיציות, ולכן אני צריך להדגיש אותו, זה שהרגישות החדשה המשיכה להתפשט. כלומר, אותה תכונת אישיות תרבות שהייתה חדשה, אוונגרד, באמצע המאה ה-18, המשיכה וממשיכה עד עצם היום הזה. זה אומר שהמאצ'ו הנוקשה והגס ביותר, שהוא עדיין איש נורמלי, הוא נחשב כחלק מהנורמה, של אמצע המאה ה-20 או של סוף המאה ה-20, שנניח מטריס באכילת בשר מול צמחונים או משהו מן הסוג הזה, הוא אדם הרבה יותר מעודן בגישה שלו לחיות, מאציל מיוחד מאמצע המאה ה-18. זה קשה קצת לקלוט את זה, זה מוזר, אבל באמת אנשים עברו שינוי. המאצ'ו הזה שתיארתי לא מעלה על דעתו ללכת בשעות הפנאי, ופשוט להיות מעורב כצופה או כמשתתף בפעילות סדיסטית, שהרבה מאוד אנשים במאה ה-18 ראו בזה פשוט ספורט, בילוי זמן יומיומי. במקביל לזה, הנתק בין העולם החקלאי, בין המציאות החקלאית לבין הציבור, בנוסף להופעה של טכנולוגיות חדשות ותפיסות חדשות של צריכת מזון, אין כאן איזושהי קונספירציה ליצור מידע כוזב, אלא פשוט סגירה של מוצרים מן החי בתוך אריזות, של מוצרים מעובדים יותר ויותר, שבכל מקרה חייבים להופיע באריזה, הביאה לעולם מערכת תיווך בין הצרכנים או הקהל הרחב בכלל, ובין המערכת החקלאית, והתיווך הזה, שכאן פשוט בחרתי משהו אקראי לגמרי, זה לא מיוחד בכלל לחברה הזאת שבחרתי לקחת דימוי שלה, מציג דימוי כוזב לגמרי של המציאות החקלאית, ואף על פי שהמערכת הזאת מוכרת, ומדי פעם אפילו מנסים לתקוף אותה מבחינה משפטית, עד כדי כך היא מוכרת, אני לא מכיר מחקרים אמפיריים, יכול להיות שאני פשוט לא מכיר, אבל אני לא מצאתי בזמנו מחקרים אמפיריים, שמנסים לראות עד כמה התפיסות האלה חודרות עמוק להשקפה של אנשים על המציאות החקלאית. כך או כך, הניכור העצום הזה והמערכת הרומנטיזציה שמקיפה אותו, נתקלו בתגובת נגד. יש
קצת תקדימים לתגובת הנגד, אבל אין כמעט תחום שיש בו מהפכה כל כך גדולה נקודתית, באופן נקודתי, כמו התחום הזה של הופעת הספר Animal Machines ב-1964, אנחנו חזרנו לבריטניה ואנחנו עדיין כאן בבריטניה בתור חלוצה, ומה ש-Animal Machines עושה, רות הריסון עושה, ובעקבותיה כל התנועה להגנה על בעלי חיים אחר כך, זה התפקוד של התנועה להגנה על בעלי חיים, היא אומרת, המציאות החקלאית נמצאת במקום אחד, הציבור האנושי הרחב נמצא במקום אחר, אני משמשת להם כמתווכת של עובדות, אני מציגה להם בצילומים ובטקסט את העובדות שחסרות להם, והן פוגשות את הרגישות שכבר קיימת בהם ממילא. אני לא מחנכת אותם לרגישות חדשה, אני משתמשת ברגישות שקיימת, אבל אני ממלאת את המידע החסר. והשיפור בטכנולוגיות תקשורת, שיפור מתמיד שעובר מתמונות שחור לבן מזופתות בודדות במרכז ספר, לסרטוני יוטיוב, סרטוני פייסבוק שאפשר לשלוח בסמארטפון, נאמר בעשור האחרון, או קצת יותר מהעשור האחרון, השינוי הזה הביא לכך השינוי הזה באמצעי תקשורת הביא לכך שבאמת יש משקל משמעותי מאוד במערכת התיווך הזו שנוצרה בתגובת הנגד. והמשקל הזה מתבסס על התפתחויות היסטוריות שהשורשים שלהם ראינו במאה ה-18, אבל צריך לחדד. לא רק הרגישות החדשה התפשטה, אלא גם מכיוון שהעניין המוסרי של בני אדם בחיות עבר מחקלאות, עבר לחיות מחמד, תהליך שהראה, נאמר, השורשים שלו הם גם במאה ה-18, אבל זה תהליך שהוא בעיקרו של המאה ה-20, חיית המחמד המשפחתית כדגל של חשיבה על חיה. מישהו שאנחנו תופסים אותו כחבר המשפחה שלנו. זה צורת חברות, זה זיקה חברתית, כמו שתיארתי בהתחלה, קיצונית בעוצמה שלה, וברגע שהיא עוברת הרחבה לתחומים אחרים, הקשר הזה עם חיות מחמד כחברי משפחה הוא משמעותי מאוד. אם במאה ה-18 דיברנו על הופעה של תנועות חברתיות כתנועות שנועדו בעצם למנוע זוועות ביסודן ופחות לבנות חיים שוויוניים, בשנות ה-60 התפרצות גדולה של תנועות לשינוי חברתי, שגם הן כמובן מטפלות לא מעט בזוועות, אבל האידאה הקרובה שלהם היא צדק לכל. לצד טכנופיליה הולכת וגוברת, מופיעה גם טכנופוביה הולכת וגוברת, בעיקר הפחד מפני שואה אטומית, לקראת, קצת אחרי מלחמת העולם השנייה ומהמלחמה עצמה, וכמו שרואים כאן, מי שחדות וחדי העין ביניכם זיהו את רייצ'ל קרסון, מי שפרסמה כמה שנים קודם לכן בארצות הברית ספר מאוד מאוד משפיע בתחום הסביבתי, קישור לרתיעה לפחד משואה סביבתית, ולבסוף שינוי חברתי כולל נוסף שהפך את תגובת הנגד הזאת לתגובה שנקלטת היטב, זו הופעה של תנועה צרכנית, כלומר הופעה של סוג חדש של אדם שמגדיר את עצמו דרך מעשה הצריכה, דרך מה שהוא קונה, וכשהוא מגדיר את עצמו דרך מה שהוא קונה, הוא יכול לפעול בעולם דרך מה שהוא לא קונה. התנועה הזאת התחילה להתפתח דרך חרם צרכנים שקשור בייצור של מכוניות בכלל, ומהר מאוד זה עבר לתעשיות המזון ולתעשיות הלבוש, ולכל תעשייה אחרת שמעלים על הדעת. ההתפתחויות האלה הובילו לשינויים בתפיסות של רווחת בעלי חיים. במהלך שנראה כמו, לא מדע בדיוני, אבל פוליטיקה בדיונית בעיניים הישראליות עכשוויות, ממשלת בריטניה הגיבה על Animal Machines, על הספר הזה שתיארתי קודם, מאוד מאוד ברצינות, וכבר ב-1968 יצא חוק חדש, במסגרת חוק חקלאי, שימו לב, זה חוק חקלאי, זה לא חוק אנטי-קרואלטי, שכולל בתוכו כמה סעיפים מפורטים על רווחת בעלי חיים, תחת העיקרון של מניעת נזק בלתי הכרחי. עכשיו, השאלה מה זה נזק הכרחי ובלתי הכרחי נתונה למשא ומתן בין כוחות חברתיים שונים, אבל המוקד של החשיבה המוסרית על חיות, של ההתעניינות הציבורית, עבר מהתעניינות בסוכן הפוגע, להתעניינות באחריות של המערכת שמנהלת את המערכת החקלאית. אנחנו לא מתעניינים יותר במשטור של כוונות של אנשים, אנחנו מתעניינים בניהול נכון של מערכת לפי סטנדרטים שנקבעו מראש. עכשיו, החוק הזה נפוץ באירופה, וכאן זה הרגע האחרון שבריטניה עדיין הייתה מובילה, היא
מעבירה את השרביט של ההובלה בתחומים האלה לאיחוד האירופי, נפוץ מאוד בחקיקה של האיחוד האירופי, ואולי עורכי הדין כאן, יש כאן תמיד עורכי דין בקהל, אולי לא יהיו מרוצים מזה, אבל ממה שאני אטען כאן, אבל אני חושב שעדיין הרוח הזאת, אף על פי שהיא נכנסה לחקיקה, בתחום המשפט היא אוונגרד מוחלט. כלומר, המשפט עדיין, המקום שפגיעות בבעלי חיים מגיעות כבר לניהול משפטי ממשי, הוא הרבה יותר המאה ה-19 עדיין מ-1968. ואנחנו פשוט נמצאים בעיצומו של תהליך שינוי, ואני מביא דוגמה לתהליך השינוי הזה, דוגמה חביבה אקראית שלקחתי מהרשת, משפט שכנראה עדיין מתנהל כרגע, אתם רואים אולי בקושי רב שזה ממרץ 24, משפט שמתנהל בניו זילנד, נגד חוואי כבשים, המשפט לא מתנהל נגד פועל במערכת של חוואי הכבשים, לא מתנהל נגד האיש הקטן, אלא דרך המנהל, אבל, ועל הזנחה, לא על מעשי התעללות סדיסטיים, אלא על ניהול לא נכון, במובן הזה הוא עמוק בתוך התפיסה המשפטית החדשה, עדיין זה חקלאות קטנה יחסית, וגם הכותרת היא כותרת ללא ספק של המאה ה-19. אז אנחנו רואים את ה-animal cruelty, כן, הוא נאשם בהתאכזרות, שזה נובע כמובן מהאופן שבו לשון המשפטית נפוצה מאנגליה של המאה ה-19 לרחבי העולם. נקודה אחרת לגמרי לשינויים בתפיסת רווחת בעלי חיים, זה האופן שבו מעריכים רווחת בעלי חיים. במאה ה-18, במאה ה-19, בתחילת המאה ה-20, רציתם להעריך את הרווחה של בעלי חיים, גם אם לא קראתם לזה ככה בשם כזה, הייתם עומדים פנים מול פנים מול החיה, והייתם בודקים את המצב הגופני, הנפשי, ההתנהגותי שלה, הווטרינרי שלה, הייתם נמצאים באיזשהו קשר ישיר. ומה שהציע רות הריסון כמוטיב מרכזי בספר שלה, זה שחיות עברו לחיות בחיים בתנאים בלתי טבעיים באופן בלתי סביר. יש משהו דוחה ומעורר התנגדות בעצם ההתנתקות מתנאים טבעיים. ההתנתקות הזאת אומרת שברגע שמבטלים את השימוש בכלובי סוללה, שבאופן שערורייתי בישראל, כמו שהכתבה הזאת מראה, מתעכב, אבל באירופה כבר נכנס לתוקף בתהליך הדרגתי שיושלם ב-2012, העברה למערכת, מהמערכת הלא טבעית למערכת כן טבעית, לא צריכה בהכרח את ההצדקה בהתבוננות במצב הרווחה של החיה בכל שלב. כלומר, השאלה של מימוש נטיות טבעיות נקלטה בצורה פנומנלית בציבור הרחב, במערכת המשפטית, בכל מקום. מסתבר שאף על פי שבעצם זה רעיון חדש לגמרי, זה דבר מדהים, זה רעיון שלא הופיע לפני, אני לא מכיר טקסטים לפני Animal Machines, אולי יש קצת תקדימים, אבל אני לא מכיר טקסטים שמתעסקים בסוגיה הזאת של מצב טבעי ולא טבעי. הציבור הרחב כבר מלא בתקופה הזאת בכל כך הרבה חשדנות כלפי תנאים לא טבעיים, על החיים שלו, על החיים האישיים שלו ועל החיים האנושיים בכלל, שהוא מקבל בזרועות פתוחות את הרעיון הזה. לא כך לגבי הבעיה של ליקויים כתוצאה ממניפולציה גנטית. אני לא יודע כמה מכם יודעים, אבל חקלאים ידעו כבר בסוף המאה ה-18, כבר בסוף המאה ה-18 הם ידעו שמניפולציה גנטית אינטנסיבית גורמת לבעיות בריאות מאוד מאוד קשות בחיות וגורמת לבעיות רווחה. לציבור הרחב המידע הזה התעכב 200 שנה, רק בשנות ה-90 של המאה ה-20 הוא נכנס לשיח הציבורי, נקלט מהר מאוד במערכת החקיקה, לא במערכת המשפט, אבל במערכת החקיקה, הוא נכנס לדירקטיבה האירופית של 98, וגם אני חושב שהקליטה שלו בציבור הרחב היא מאוד מאוד קשה, מכיוון שאנשים לא חווים סוג כזה של איום בחיים שלהם, זה לא חלק מסדר היום שלהם, זה אולי חלק מדמיונות קשים בתחום של מדע בדיוני, אבל אף אחד לא באמת חי את החוויה הזאת באופן שיכול להכניס אותה לסדר היום שלו באופן מרכזי, ולכן זה לא נושא מרכזי בתודעה הציבורית של רווחת בעלי חיים. עוד נקודה אחרת שחשובה, בעניין של שינוי תפיסות ברווחת בעלי חיים, זה ברגע שיש נתק מוחלט, פיזי, בין מלוא הציבור של בני האדם, לבין מלוא הציבור של החיות שמנוצלות בחקלאות, הקשר שיש בין אנשים לבין החיות עובר בעצם דרך המוצר. הם תופסים את רווחת בעלי חיים כצרכנים. זה לא שאם תשאלו אותם בשאלון על רווחת בעלי חיים, הם לא יוכלו לענות על זה שאלות. אבל בתודעה, כחלק ממה שתיארתי קודם כגישות, כסיבות משוערות להסברת התנהגות של אנשים,
אנשים תופסים רווחת בעלי חיים כתכונה של מוצר. למוצר יש הרבה מאוד תכונות, תכונות שימושיות ותכונות נלוות שמתקשרות לאיכות של מוצר. ורווחת בעלי חיים נתפסת כעוד אחד בשורה של מאפיינים שנותנים איכות מוצר. מוצר מקומי, מוצר ידידותי לסביבה, מוצר שבונה אותי כצרכן מודע, והשאלה אם אני רוצה להיות צרכן מודע. אני נמצא מול הצריכה ומול הדימוי שלי כצרכן. אז זה ממש, כשרוצים לחשוב על רווחת בעלי חיים, זה לא חשיבה על בעלי חיים במובן הזה, זה חשיבה על מוצרים. הקשר הישיר בין האוכלוסייה האנושית לבין האוכלוסייה של חיות מנוצלות בחקלאות, ברגע שהוא נעלם, כל המידע שיש לבני אדם, לקהל הרחב, על מה שקורה בעולם החקלאי, עבר למערכות תיווך. מערכות תיווך ממעמד של כמעט אפס, או אולי אפס חשיבות במאה ה-18, בעולם המודרני המוקדם, עברו למעמד של 100% חשיבות. קודם כל, מה שהזכרתי, המערכת החקלאית, אריזה ופרסום, כבר הזכרתי את זה, לא אחזור על זה שוב. הערכה מדעית נהפכה למשהו חשוב מאוד בשביל לחשוב על רווחת בעלי חיים. כלומר, רווחת בעלי חיים זה לא מצב של חיה, אלא זה מה שהמערכת החקלאית אמרה, עבור מישהו אחד. רווחת בעלי חיים זה לא המצב של החיה ומה שהיא מרגישה, זה מה שהמדענים אומרים שזה רווחת בעלי חיים. וזה נכון בעיקר למערכת החקיקה והמשפט. אני חושב שפחות נקלט בציבור הרחב, אבל במערכת החקיקה והמשפט, הערכות המדעיות קיבלו תוקף כבר בשנות ה-60, נדחפו חזק מאוד על ידי מערכות פוליטיות, תחום מדעי חדש של מדע רווחת בעלי חיים, פחות חשוב לציבור הרחב, יותר חשוב למערכות המדעיות, למערכות המשפטיות והתחיקתיות. לציבור הרחב יותר חשובים כמתווכים הארגונים לרווחת בעלי חיים, ומה שהם אומרים על מה שקורה בתוך מערכות חקלאיות. יש רמה גבוהה של ספקנות כלפי כל מה שקורה בחקלאות, וזה כן יש מחקרים במדעי החברה שמראים שיש הרבה חוסר אמון במערכות האלה. אבל בתוך המערכות האלה יש מדינות שונות, הדברים האלה נבדקו במדינות שיש בהם הכי הרבה אמון. ובמדינות שיש בהם אמון, יש אמון בארגונים ותיקים וגדולים, והבאתי, קודם כל אני מדבר על הדוגמה התחתונה, הבאתי את הדוגמה הזאת מחיים משק, כארגון שלא הצליח לתפוס את התפקיד הזה. אנשים שהולכים כצרכנים וקונים ביצים, לא הולכים ומחפשים את הלוגו של חיים משק. הם לכל היותר מחפשים את המושג הזה, מושג ביצי חופש, שהוא מושג מחירות, שהוא חלק ממערכת המחירות החקלאית, והוא לא תו של ארגון. אבל במדינות אחרות יש ארגונים שקיבלו מעמד מאוד מאוד חזק, והסימונים שלהם נהפכו לסימונים שאנשים מחפשים, ואז אפשר לומר שעבור אותם אנשים, רווחת בעלי חיים זה לא מצב מסוים של חיות, אלא מה שארגונים אמרו שהוא לגיטימי. ובתחום הזה יש המון פעילות, אנחנו בעיצומה של העולם הזה, זה עולם מתהווה, ולפני לא הרבה שנים, נדמה לי שזה משהו כמו רק 11 שנים, נכנס לתוקף סימון חובה בתעשיית הביצים, כחלק המערכת האירופית, המערכת החקיקה האירופית, כחלק מהנחיות רשותיות שנותנות משנה תוקף להערכות האלה של רווחה, דרך סימון מוצרים. אפשר לראות כאן שיש חלק מסימון החובה, על כל ביצה שנמכרת בקליפתה ברחבי האיחוד האירופי, כולל את סוג המשק שהביצים מגיעות ממנו. כך שהמערכת הזאת הפכה להיות מערכת של תיווך מאוד מאוד חזק בין המערכת החקלאית ובין הצרכנים, ולפי הביקורת, האיחוד האירופי כל הזמן מפרסם סקרים, יצא מאוקטובר שנה שעברה הסקר האחרון, הציבור בעיקר מבולבל מהדברים האלה, כלומר יש מיעוט של הציבור שמשתמש בזה באופן מושכל, רוב הציבור מבולבל מהסימונים האלה ומהקשר שלהם עם רווחת בעלי חיים. ובמקום שאנשים מבולבלים בו, ובעיקר במקום שאנשים לא מאמינים בו במערכת החקלאית ובמתווכים שלה, יש משבר אמון. ומשבר אמון מוביל לחרם צרכנים. ואני יודע שיש כל מיני ניסיונות להסביר את אחוז הטבעונות הגבוה בישראל, טבעונות וגם צמחונות גבוה בישראל, ואני לא מכיר את זה כהסבר, ואני לא יודע על שום מחקר אמפירי שעושה את זה, אבל אני חושב לכל הפחות שזה ראוי לבדוק, הסתכלתי גם באחוזי טבעונות וצמחונות בארצות אחרות, הם לא משקפים את מדיניות הרווחה של הממשלות, ויש סיכוי טוב שבעצם
חרם צרכנים הוא התגובה למערכת חקלאית שלא מצליחה להגיב לדרישות הציבוריות בצורה שהולמת את רמת הרגישות הציבורית, ואז מי שהתעוררה בו התעניינות מוסרית יש לו רק ברירה או לפרוש מן המערכת או לחיות עם הבגידה, אבל אין לו אפשרות שלישית. גמרתי את התפיסה הזאת ואני עובר להשתתות קצת בהתנבאות. הנבואה ניתנה לשוטים ואני מאוד נהנה מזה, מציור של... בעצם זה הגיע מזה שאני מסרטט תהליכים היסטוריים רחבים מאוד, ומגלה שהתהליכים האלה, אני קוטע את התיאור בהווה, והתהליך הוא תהליך מתמשך, אז אני יכול לחזות תופעות לעתיד. אז זה מאוד מצא חן בעיניי העתידנות, אז אני אדבר קצת על עתידנות. אז קודם כל, מתוך המגמות האפשריות של התפתחות גישות לרווחת בעלי חיים, רעיון שהחל להופיע בעקבות Animal Machines ודומה, ו-CAWF, מי שמכירים וכולי, כל מיני גופים כאלה, הופעה של חברות קטנות שהן טוענות שהן חוזרות אל הערכים הישנים והטובים של החקלאות הטובה, של הקשר ההדוק בין החקלאי לבין החיות, אז הם גם מפברקים חקלאות מסורתית, שכפי שתיארתי קודם לא התקיימה מעולם. החקלאות המסורתית היא הזירה של הכוחנות המוחלטת כלפי חיות מבחינת האידיאולוגיה שלה, אין חזרה לשם, וגם הבסיס הכלכלי של המערכות האלה הוא רעוע עד כדי כך, שהוא היה סוג של תחביב ומשהו לסוג של עניני טעם צרכנים, משהו מיוחד בעולם הצרכני, והוא עתיד להישאר ככה. זה לא עתיד להתפשט חזרה למערכות קודמות. לעומת זאת, העברה של ניהול של מערכות חקלאיות למערכות שמבוססות על חיישנים ועל בינה מלאכותית ועל אלגוריתמים מבוססי בינה מלאכותית, זה את צווארי, אני נותן שהדבר הזה הולך להיכנס בקרוב לחקלאות יותר ויותר, ולהשתלט על המערכות החקלאיות. השורשים של ההתפתחות הזאת הם בשנות ה-80 כאמור, כאשר התחילו להופיע מערכות של מחשבים שמחוברים למידע שמגיע באופן ישיר מחיישנים אקלימיים בתוך המשק החקלאי, בתוך המתקן החקלאי. חיישנים אקלימיים, הכוונה היא לטמפרטורה, לחות, אמוניה, CO2, תנועת אוויר וכיוצא בזה. כלומר, מאפיינים פרימיטיביים יחסית וכוללים באזור גדול, והמידע הזה הוא עבר אל החקלאי, מהר מאוד היה ברור שלא צריך להעביר אותו לחקלאי, אלא למערכת רובוטית של תגובה אוטומטית, למשל מערכת שפותחת עברור, מערכת שסוגרת עברור, מערכת שמשנה משהו במה שהמערכת הפשוטות האלה יכולות לעשות. ואני קופץ כאן על ההתפתחות הטכנולוגית הזאת עם קפיצה גדולה ל-2015, כאשר סביבות 2015 אנשי טכנולוגיה התחילו לדווח שהם מסוגלים לזהות חיות אינדיבידואליות מתוך תמונות וידאו, מתוך סרטי וידאו, וגם מסוגלים לזהות הבעות פנים מתוך סרטי וידאו. זה קרה בערך במקביל כחלק מלמידת מכונה. אולי לא אמרתי את זה, לא ניסחתי את זה נכון. למידת מכונה מסוגלת לאפשר למערכת אוטומטית לזהות חיות אינדיבידואליות והבעות פנים. ברגע שהאפשרות הזאת הופיעה, נפתחה האפשרות לניהול אוטומטי של מערכת, בהתערבות רובוטית בעתיד, כיום זה לא כל כך קיים, אבל בהתערבות רובוטית, והיא פותחת פתח שהוא מהפכה עצומה. בעצם כשהחקלאות התעשייתית הופיעה, אותה חקלאות שתוארה במחצית השנייה של המאה ה-20, התגובות שהיו אפשריות מבחינת רווחת בעלי חיים, זה שני סוגים של תגובות. סוג אחד זה שינוי מתקנים, בקרה על מתקנים, כלומר החלפה של כלובים במערכת פתוחה, שזה מערכת יעילה, באמת משנה, יש בה שינוי רווחה. וסוג אחר זה ללכת ולעקוב אחרי המצב של חיות במשק, ולראות אם הן בריאות ובסדר, או ללכת ולעקוב אחרי ההתנהגות של החקלאים, ולראות שהם נוהגים כראוי. המערכת הזאת מעולם לא עבדה, מעולם לא היה לה סיכוי לעבוד, זה פשוט בלתי אפשרי לפקח בצורה סבירה, ולנהל בצורה סבירה בכוח אדם, מערכת חקלאית. גם אם אתם מציבים שם מצלמות ומציבים אדם שצופה במצלמות, זה בלתי אפשרי. האפשרות היחידה היא מערכת אוטומטית, כך שאם בעבר פיקוח בעצם על מערכות חקלאיות, בעבר ובהווה, עדיין בהווה, הוא בלתי אפשרי, הוא מין פנטזיה משפטית, אבל הוא לא אפשרי, העברה של הפיקוח למערכות אוטומטיות זה דבר שהוא לא רק אפשרי, אלא בגלל היתרונות הכלכליים העצומים של מערכות כאלה, הן חוסכות המון כסף,
זה ודאי שזה הולך להיכנס למערכות. כל זה אני חושב, אם מישהו מכם חשב על הנושא הזה, מתיישב עם האינטואיציות שלו. ועכשיו התוספת שלי, החידוד העתידני שלי. השאלה אם מערכות כאלה ייכנסו לתוך התחום של רווחת בעלי חיים ובאיזו עוצמה, תלויה במקום שמערכות כאלה יתפסו בחיים של בני אדם. אם בעוד 50 שנה, בכל גן ילדים תוצב מערכת מעקב אוטומטית עם התערבות רובוטית, שעוקבת אחרי ההתנהגות של ילדים ואחרי ההתנהגות של גננות ובונה את זה, אך בכל גן ובכל בית ספר. אם הורים אחראים לא יחשבו להשאיר את הילדים בבית בלי מערכת כזו וכן הלאה, המערכות האלה מהר מאוד יועברו לשיפורי רווחה בתחום של חיות מחמד, ויקלטו גם מאוד מאוד מהר בתוך המערכות החקלאיות תחת לחץ ציבורי, ואנחנו נראה אנשים, כמו שאנשים אומרים, יש לי ביצי חופש, כלומר יש לי מוצר, והמוצר הזה זה הרווחה, המוצר הוא הרווחה, ככה אנשים יגידו, מערכת XYZ זה הרווחה, הם יתייחסו אל המערכת בתור המושג שמגלם את הרווחה. ואם לעומת זה, המערכות האלה יקלטו בתור התערבות בלתי סבירה בחיים של בני אדם, משהו מסוכן שאפשר לפרוץ אליו דרך האינטרנט ולנצל אנשים, משהו שפוגע בחיים הטבעיים שלנו, הם גם לא ייכנסו למערכות החקלאיות כמערכות רווחה. זה הולך להיכנס למערכות של הגדלת יצרנות, אבל לא למערכות של רווחת בעלי חיים. אותו היגיון, אני חושב, נכון לגבי מניפולציות גנטיות ופרמקולוגיות, כלומר לשינויים באמצעות ברירה מלאכותית ויותר ויותר הנדסה גנטית, ולסמים שונים שכיום נמצאים בשימוש מאוד מאוד מועט בעולם החקלאי, אבל הרבה יותר מבעבר, זה תהליך שהם הולכים ונכנסים משככי כאבים להליכים קיצוניים בעולם החקלאי, ומניפולציות גנטיות החל משנות ה-90 נכנסו בקטן לתוכניות של חברות טיפוח של בעלי חיים. נכנס והתחיל להתקיים, אבל השאלה אם המניפולציות האלה ימוצו ויביאו לעולם חיות שלא סובלות, חיות בריאות מאוד, חיות שחיות בגן עדן של מסוממים. כל השאלות האלה תלויות במעמד של התערבויות גנטיות והתערבויות פרמקולוגיות בחיים של בני אדם. במעמד של מניפולציות גנטיות כיום בטח שאנחנו לא רואים עתיד גדול לזה, וגם במעמד של מניפולציות פרמקולוגיות עדיין הם לא מספיק common sense שאני יוצא לחופשה, במקום לצאת לחופשה פיזית אני יוצא לחופשה דרך נטילת חומרים וכימיקלים מסוימים. אם יהיו שינויים חברתיים כאלה הם יחדרו גם לחקלאות. ומכאן אני מתקרב מאוד לסיום, עם התחזית הקודרת של התפשטות ניכור חדש מהחיות, ועמדה של אנשים בעוד 50, 100, 150 שנה על התקופה שלנו בתור תקופה נחשפת של שיא של עניין ברווחת בעלי חיים. אני תובע כאן מושג לצורך ההרצאה הזאת של ניכור חדש. הניכור הישן זה הניכור שתיארתי קודם של התפשטות חקלאות במקומות סגורים והתרחקות של אנשים מהזירה החקלאית. זה הניכור הישן. הניכור החדש כולל שני מרכיבים. אחד זה משבר של אמון במידע. ראינו שמה שאפשר את התנועה בת זמננו, כלומר ממחצית המאה ה-20 ואילך, להגנה על בעלי חיים, מה שאפשר את זה, זה מנגנון אמין של הערכת מידע בין ארגונים לרווחת בעלי חיים ובין הציבור הרחב יותר. כלומר, רות הריסון היא נמצאת עד היום באנימלס ובכל ארגון אחר שפועל. אותה נקודה שאתה מפיץ בשנות ה-90 במכונת צילום מסמכים סוג זין, איזשהו אלון הסברה עם צילומים שללא ספק אפשר היה לזייף אותם ולזייף את המידע שבהם, אבל העמדה של הציבור שמקבל את האלון הזה היא לא עמדה שמניחה מראש זיוף. היא עמדה שמניחה מראש, ברירת המחדל שלו זה שהוא מקבל מידע. ואנחנו רואים שינוי במעמד של המידע כתוצאה מהאופן שבו מידע מיוצר ומופץ, רואים את זה בעיקר בתחום של חדשות מזויפות, אנחנו רואים ספקנות עצומה שמתחילה לעלות כלפי מידע מכל מקור, ועם הספקנות כלפי מידע עלולה להופיע פרישה הולכת וגוברת מן העולם. אני לא יודע מה קורה במערכת שאני לא נמצא בקשר ישיר איתה, ואם אני לא יודע אני לא יכול להשפיע עליה ולכן לא אכפת לי. וכמה שזה נראה אולי מדע בדיוני זה סיכון ממשי, והסיכון השני, המרכיב השני של הניכור החדש, כאן הארגונים לרווחת בעלי חיים הם כבר חלק מהבעיה, חלק בלתי נמנע מהבעיה.
וזה הופעה של מוצרים שההרכב שלהם לא ברור. נאמר שלאדם, אפילו בתקופה של רות הריסון ב-1964, כשהוא מקבל איזשהו מוצר מן החי, הוא מקשר אותו למערכת חקלאית, הוא מקשר את המוצר למקור הייצור שלו. הוא צריך עזרה בזה, אבל הוא מקשר אותו למקור הייצור שלו. ותחת הניסיון למצוא פתרונות, גם טובים מבחינה כלכלית וגם שידברו אל לב הציבור הרחב, הופיעו יותר ויותר תחליפים, חיקויים למוצרים מן החי, ועם ההופעה של חיקוי של מוצרים מן החי, התחילו להופיע מוצרים, חיקוי של מוצרים מן החי, התחילו להופיע מוצרים שמחקים מוצרים סינתטיים. זו מהפכה אדירה שקרתה בתעשיית הפרוות, ופשוט חיסלה, הייתה חלק מהגורמים לדעתי שחיסלו את הרפורמה האדירה שקרתה בתעשיית הפרווה, החיסול אירע בערך כבר לפני 20 שנה, תחת התופעה הזו. אנחנו מקבלים עולם של יותר ויותר מוצרים שעבור הצרכן הפשוט, ההרכב שלהם לא ברור, הוא שומע מכל עבר ארגונים לרווחת בעלי חיים שאומרים לו, היי, אתה לא יכול לסמוך על התוויות, התוויות מזייפות, יש הרבה מוצרים מן החי שיש עליהם תווית שהם מוצרים מן החי שיש עליהם תווית שהם מוצרים סינתטיים, מופיעים יותר ויותר מוצרים מעובדים שמכילים החלאה בין סוגים שונים של מוצרים, גם סינתטיים וגם מוצרים מן החי, והתוצאה היא כפולה. גם הצרכן לא יכול לעמוד מול המוצר ולדעת במה הוא בוחר, והוא מאבד עניין, וגם הפעיל לשינוי חברתי, שהוא מוכן להשקיע הרבה יותר, כשהוא מגיע לאיזושהי חנות, או רואה נניח צרכנית עם פרווה, מישהי שלובשת מעיל פרווה, הוא כבר לא יכול לשפוך עליה צבע אדום או לצעוק עליה, להפעיל את הסנקציות החברתיות שלו, מכיוון שהוא לא יודע אם הוא עומד מול מישהי שנמצאת עם פרווה מזויפת או פרווה אמיתית. וזה יכול להוביל ממש לפרישה מהתעניינות ברווחת בעלי חיים, ולמה שאני קורא הניכור החדש. ולעומת זה, ועם זה אני מסיים, מערכות חקלאיות שונות, בעיקר בצפון אירופה, מגיבות מאוד מאוד ביעילות לרגישות המוסרית החדשה. זה לא יאומן מה שרואים למשל בתוכניות חינוך מטעם משרדי חקלאות בצפון אירופה. אתם רואים ממש עבודה של ארגון לרווחת בעלי חיים, והמערכת החקלאית מקבלת ככה את הסמכות בענייני רווחה, שהייתה שמורה קודם אך ורק לארגונים לרווחת בעלי חיים. אבל במקומות אחרים, ואולי גם בצפון אירופה, הקצב של ההסתגלות של המערכת החקלאית לא מספיק, ומשבר האמון מול החקלאות גובר, ועם משבר החקלאות מול חקלאות גובר, אנחנו יכולים לראות יותר ויותר פרישה מתוך המערכת החקלאית, דהיינו מעבר לטבעונות, וכשאני נכנסתי לתחום הזה, כאמור לפני 25 שנים, הרעיון של לטבעונות יהיה איזשהו משקל כלכלי, נשמע אז אבסורד לרוב האנשים, לרוב הגדול, כיום כבר ברור שהוא מקצץ באיזשהו אופן קטן בתעשיות, ברגע שזה יעבור מסה קריטית מסוימת במדינות מסוימות, מעבר במסה קריטית מתבטא בכוח פוליטי ובקפיצת מדרגה שמאפשרת לסגור תעשיות. אז זה גם כן אפשרות שאני לא יודע לחזות אותה, מכיוון שהיא מאוד מאוד תלויה, גם בקצב ההתפשטות של הרגישות של אנשים, אבל יותר מזה בקצב התגובה ובסוג התגובה של המערכות החקלאיות, שמאוד מאוד קשה לצפות אותם כיום. אז אני מגיע כאן לשקופית סיכום, תוכלו פשוט לראות את השקופית הזאת, היא מסכמת את כל מה שאמרתי, אני מקווה שהיא עוזרת כאן. בואו נפתח את הדברים לדיון. לי יש שאלה אם אפשר. אני לא יודע איך לשאול אותה, אוקיי? אבל יש לי כמה דברים בראש ואני אשמח לדעתך על זה. התחלת לדבר על העניין שחברות פרימיטיביות יחסית, לפני הטרום חקלאיות, היו צריכות איכשהו לתרץ את זה שהן צדות, היו צריכים לתרץ את הציד של בעלי חיים. וזה מוזר לי, אוקיי, אז אני יודע שיש מיתוס או אמת, אני לא יודע אם זה מיתוס או אמת, על חברות פרימיטיביות או אפילו חברות שקיימות כיום של ציידים לקטים שהם הרבה יותר מחוברים לטבע, חברות ילידיות יותר מחוברים לטבע, מכבדים את הטבע, חיים בהרמוניה עם הטבע וכולי וכולי. ומצד שני יש איזה מין טיעון כזה שאומרים לי תמיד כשאני עושה אקטיביזם טבעוני, אומרים לי אבל חיות אוכלות חיות בטבע כל הזמן.
אולי אני אנסח את השאלה ככה, למה בכלל שחברות עתיקות של ציידים לקטים ירגישו איזושהי אשמה על זה שעכשיו, כלומר איך בכלל התחילה להתפתח האשמה הזאת על זה שאנחנו ציידים בעלי חיים, מאיפה מגיע, למה אני לא רוצה לאכול בעלי חיים? אולי זה מה שאני שואל, מאיפה זה מגיע החוסר רצון שלי להיות אלים כלפי בעלי חיים אחרים? כי לכאורה האלימות הזאת קיימת בטבע, אז יש לי מין בלגן כזה בראש עם כל הדברים האלה, ואם תוכל לסדר לי, אז אז אני אומר, אני אתחיל הלו אלון. כן. לקחת אותך ולשים לקטים ציידים פרה-היסטוריים ביחד, ולשאול אם זה אותה מערכת של מניעים, אל תעשה את החיבור הזה, יש הרבה שלבים באמצע. אבל הרעיון של לקטים ציידים והסרת אשמה שלהם, אני חוזר אל ההגדרה שלי לגישות. אני הגדרתי גישות כמערכת של אמונות ורגשות, לא בעולם של מה שאנשים מצהירים, אלא כמערכת הסברית, מערכת של הסברית שנותנת לי הסבר טוב לאופן שבו אנשים פועלים בעולם. וההנחה של סרפל, הוא פיתח את זה יותר מכל אחד אחר, בנוגע למנגנוני הסרת אשמה, אומרת שיש שורה ארוכה מאוד של טקסים ושל אמונות בהתנהגות של לקטים ציידים, הטקסים שהם עושים של התארות, של עינוי עצמי, של אמונות בדבר ענישה אם אתה חורג מכללים שמונעים הרג מיותר. יש שורה ארוכה של עדויות מבחינתו, שמראות שזה בא למלא איזשהו צורך. זה לא צורך כלכלי, אתה לא יכול להסביר את ההתנהגויות האלה ואת ההתנזרויות האלה, ואת ההלקאה העצמית הזאת לפעמים, ואת העברת האשמה אל השמן, כלומר השמן סופג את כל האשמה עבור כל הקהילה, אנחנו יודעים שכולנו לא בסדר, אבל השמן הוא זה שיחטוף על הראש, מה שעבר אחר כך לכהנים בחברות אחרות, נניח בחלק מהחברה היוונית, אתה לא יכול להסביר את זה בלי המנגנון הזה, יש לו את הכוח ההסברי הכי גדול ביחס למערכות אחרות. עכשיו אני חוזר צעד אחורנית ומדבר על המנגנון שמיטן מציע. מיטן מציע שההופעה הזאת של עניין מוסרי בחיות, בעניין מוסרי בחיות כמשאבים, נובע ממה שהוא מצטט איזה וטרינר, אני לא זוכר, ב-20 שנה קודם, חקלאות או פארמינג, איזה, טוב, אני לא זוכר את הביטוי המדויק, misplaced, בכל אופן, misplaced, התנהגות חברתית וחשיבה חברתית. ההנחה היא שהחשיבה החברתית וחשיבה על תחומים אחרים התחילו להתערבב. אז אם אתה רוצה להפריד, אם אתה רוצה ללכת 50-100 אלף שנים אחורנית לאבות אבותיו של האדם, או אתה רוצה ללכת לאריות בטבע, אז לאריות בטבע יש חלקים במוח וחלקים בהתנהגות ובמה שמניע אותם להתנהג כלפי אריות בצורה מסוימת. אתה יכול להחליף אריות בחיות אחרות בתנאים מאוד מאוד מיוחדים, להחליף אותם למשל בבני אדם כחברי להקה בנסיבות אחרות, אלה נסיבות מאוד מאוד מוגבלות. ברגע שמופעל הדחף הטריפה, הוא מופעל כדחף טריפה והכל כבה, אתה לא מרגיש שום דבר אחר. זה פועל בנפרד. ההנחה היא שאצל בני אדם, המערכות האלה פועלות יחד. אז אתה הולך להרוג מישהו, אבל אתה עדיין יודע שאתה הורג מישהו. וזה אוכל אותך מבפנים, ואז אתה צריך את המנגנון של הסרת אשמה. זה ענה קצת זה חידד את הנקודה הזאת? זה עזר, אבל אני לא יכול להגיד שאני עכשיו מבין את זה, כן? אני עדיין בבלבול כאן. הבלבול שלך נוגע גם לגבי העמדה שלך, כלומר, השאלה של הטורפנות שלך? לא, אני מנסה להבין למה שהיחס של בני אדם לאכילה של חיות אחרות יהיה שונה מהיחס של אריות לגבי אכילה של חיות אחרות. אוקיי, אז אני מרגיש שאני חוזר על עצמי, אולי זה פשוט מסר שנורא קשה, יכול להיות. אם נאמר במטאפורה, לאכול אותו. אצל בני אדם יש את היכולת לחשוב בו זמנית בצורות שונות על אותו אובייקט.
כלומר, אתה כן חושב עליו כעל טרף, אתה גם כן חושב עליו, כלומר כמשאב, אתה כן חושב עליו כעל משאב טבעי, ואתה כן חושב עליו כעל ישות חברתית באותו זמן. וזה לא משהו מאוד מאוד מופשט, אתה יודע שיש לו פסיכולוגיה מאחוריו, אתה מנתח את הפסיכולוגיה, אתה אומר מה הוא מרגיש. זה עולם מפורט מאוד, עולם של תוכן עצום. כשאתה ניגש לצוד אותו, אתה צריך להכיר אותו. זה מה שכל כך חזק, גם בעולם של ציידים וגם בעולם של החקלאים עצמם שבאים, לא בעולם של צרכנים מודרניים, בעולם של חקלאים שבאים במגע עם חיות. הם חייבים להבין המון פסיכולוגיה של חיות בשביל לצפות את ההתנהגות שלהם. אין פשר להתנהגות של חיות בלי הבנה של כל מה שיש לך זה מהירות ויכולת לצפות כמה מודולים פשוטים של התנהגות, אם אין לך את היכולת לצפות ולומר, עכשיו הוא רגוע. יכול להיות שזה קיים בחיות ממינים אחרים הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. כלומר, זה המקום שבו הייתי מתווכח. עד כמה, לא מתווכח, אני לא יכול, אין לי את הכלים להתווכח, אבל מעלה את התהייה עד כמה זה באמת ייחודי לבני אדם. אבל לא, אני חושב שהאפשרות של בני אדם לחשוב ברבדים שונים על אותו מושא, לחשוב על מישהו בתור אויב שלי ואוהב שלי בו זמנית, לחשוב על מישהו בתור מישהו שאני משתמש בו, ומישהו שאני גם מתחתן איתו באותו עת, לחשוב על ילדים שלי בתור מימוש עצמי שלי, ובתור מושאים בפני עצמם, היכולת הזאת היא מפותחת בצורה, לכל הפחות נסכים על זה שהיא מפותחת מאוד, ואז היא מאפשרת את החשיבה הכפולה הזו, וברגע שהחשיבה הכפולה הזו מופיעה, והיא חיונית לקיומם של חיי הציידים ולחיי החקלאים הקדומים, היא חיונית לקיומם, אז זה לא שאפשר לקבור אותה כל כך בקלות, היא יותר חיונית לציידים, הרבה יותר חיונית, כלכלית, יותר חיונית לציידים, אז הם לא יכולים לקבור ולהעלים את הרגשות החברתיים שלהם כלפי החיות, ואז מופיע המנגנון של הסרת אשמה. זו תזה מאוד חזקה, אני מאוד אוהב את התזה הזו של סרפל. כן, ואני חושב שעכשיו אני כן מבין את מה שאתה אומר. נהדר, נהדר, יופי. כן. עוד רציתי לשאול הערות? משהו, רמי. רמי, כן. רציתי לשאול לגבי הגישה העתידית שדיברת עליה, האם חקלאות שמבוססת על תרבית רקמתית, כאילו רקמה, כאילו על קובץ של תאים שנלקח מבעל חיים, או מצמח, כמו שמקובל היום, בגידולים חקלאיים מסוימים, האם זה איכשהו מוביל היבט מוסרי נכון יותר? אני חושב שמבחינת הפרשנות המוסרית שלי, אני לא עסקתי פה במוסר, אני עסקתי פה בגישות חברתיות למוסר, וזה משהו קצת אחר. אז מבחינת ההשקפה המוסרית שלי, היא מבוססת על חישוניות ועל תהליך של הגעה למוצר, אז אם המוצר הופק ללא פגיעה במישהו, והוא עצמו לא חישוני, אז אני לא חישוני סנטיאנט, כן? זה מתורגם הרבה פעמים לתרגומים אחרים, אז סנטיאנט, אז הבעיה המוסרית לא קיימת, המוצר תרבית הוא לא שונה בשום צורה שהיא ממוצר צמחי. אבל התפקוד החברתי של התרביות האלה, תיארתי אותו באופן שאני בטוח שמרגיז הרבה מאוד אנשים, אולי לא בקהל הזה, אבל יכול להרגיז הרבה מאוד אנשים ולהדאיג אנשים, כאחד מהמוצרים שיכולים ככה להיות המסמר בארון של העניין המוסרי של רווחת בעלי חיים, הופעתו של הניכור החדש, בגלל שאתה נמצא מול חומר שהוא מבחינה כימית הוא אותו חומר, יכול להיות שהרבה יותר מכימית, במבנה שלו ככל שהבשר המלאכותי ישתכלל, ויצליחו לבנות רקמות מורכבות, הוא יהיה ממש אותו סוג של רקמה, רק שלא מחוברת לחיה, וכצרכן, הצרכן עומד מול הדבר הזה וכבר לא יודע להבחין ביניהם. אז זה ההיבט האחר. זאת אומרת שאתה לא תומך בגישה העתידית הזאת, שמול גישות חברתיות שהצגת פה של פגיעה בבעלי חיים, אני חושב שיש פה בגישה הזאת איזשהו, נעזוב כרגע את האמון של הציבור, כי האמון של הציבור זה נמצא עדיין בחיתולה בכל הנושא הזה, אבל אם האמון של הציבור בגישה הזאת ילך ויגבר, כולל בדיקות מדעיות בנושא הזה, אז יכול לפתור בעיה לא לפתור, אבל לצמצם את הבעיה החברתית שהצגת פה. יכול לצמצם, יכול גם לא לצמצם. גם דרך התהליך שאני הצגתי כאן,
אני יכול ללכת איזשהו צעד אחורנית. אני לא מנסה לומר מהו העתיד, מכיוון שאני קטונתי מהאפשרות לעשות חיזוי, אני עשיתי כאן חיזוי שאומר אם יקרה א' אז יקרה ב'. אנחנו נמצאים מול תהליך שיכול להיות שאנחנו נגיע לניכור חדש שיחסל את העניין ברווחת בעלי חיים, יכול להיות גם שלא. אני מצביע על שני נתיבים אפשריים ואני לא יודע מהו הנתיב שיתרחש, כי המון דברים צריכים לקרות בדרך. אבל אני כן יכול לומר, וכאן אני מחדד את מה שאמרתי בהתחלה, את העובדה שאני מאוד לא מעודכן. אני עשיתי לפני שנים, מספר שנים שכבר נחשב לפרה-היסטוריה של תחום הבשר המלאכותי. ב-2018 סקרתי את המחקר החברתי, את המחקר ממדעי החברה על ההיתכנות של בשר מלאכותי, והיו אז בערך 15 מחקרים, אני לא יודע מה התמונה כיום, אני פשוט אומר, אני לא יודע מה התמונה כיום, היו בערך 15 מחקרים, המחקרים האלה היו עדות לאזוטריה של מחקר בתחום מסוים ממדעי החברה, ולעובדה שהמדעני החברה באו ושרתו את עמדתם של מהנדסים. באים מהנדסים ואומרים, מה מעניין צרכנים? מה מעניין צרכנים? למה הם צורכים משהו? ערך שימושי ועלות. נפתור את הבעיה של ערכי שימוש ונפתור עלות, נפתור את הבעיה, ניתן אותו ערך תזונתי, אותם ערכי טעם, אותם ערכים חושים, ונוריד את המחיר, פתרנו, החלפנו את תעשיות בעלי החיים. זה לא מביא בחשבון את הערכים הסמליים שנכנסים לתוך מערכת ושמניעים את תחום הצריכה, במיוחד בחברת שפע. וכדי שאנחנו נוכל בכלל להתחיל לחזות את ההשפעות העתידיות של מוצרים מלאכותיים, אנחנו צריכים קודם כל מחקר שהוא לא מוטה לחשיבת טכנולוגיים, כלומר שמניחים שערכי שימוש ומחיר זה כל מה שקובע שימוש במוצר עתידי. זה תפיסה אינטואיטיבית מאוד מאוד טובה כשאתה בודק שני מוצרים שהם כמעט אותו הדבר. וגם כשאתה בודק שני מוצרים שהם כמעט אותו דבר, כמו קוקה קולה ופפסי קולה, לקוקה קולה ולפפסי קולה, בתקופת המאבק ביניהם, היו ערכים סמליים כל כך שונים זה מזה, שהם היו לא פחות חשובים מערכי השימוש ומהמחיר. אפילו בדבר כזה, שזה באמת אותו דבר, כמעט. כלומר, כימית זה כמעט אותו דבר, תהליך הייצור הוא פחות או יותר זהה, זה יכול להיות מיוצר באותו מפעל, זה עדיין האופן שבו זה נתפס בציבור הוא שונה. אז כשאתה מדבר על האופן שבו יתפסו רקמות של בשר מלאכותי, יכול להיות שמה שאנחנו נראה זה שזה יחליף חלק מהשוק, כמו שזה קרה בתעשיית האור, שחלק מתעשיית האור הוחלפה במוצרים סינתטיים, ויכול להיות שלא, יכול להיות שמה שאנחנו נראה זה שאנשים מתנגדים לזה, ויכול להיות שלישי, שאנחנו נראה עלייה בצריכה של מוצרים חלופיים שמבוססים על תרביות מעבדה, אנחנו נראה כרסום מסוים בתעשייה המרכזית, אבל אנחנו נראה במקביל הופעה של ניכור חדש, כמו שהגדרתי אותו כאן, שבסופו של דבר עוצר את ההתפשטות החברתית של העניין המוסרי בחיות, ומגביל את האפשרות של התפשטות של צמחונות. כך שאני לא יודע מה העתיד, אני רק אומר שהעתיד הרבה פחות פשוט מאשר בואו ניקח מוצר ונחליף אותו במוצר אחר. הוא ממש לא כזה פשוט. יש ערכים סמליים שמשנים לגמרי את המשמעות שלהם בנסיבות חברתיות שונות, וקשה מאוד לצפות כרגע לאן הם יובילו. תודה רבה. נותר לי רק להגיד תודה רבה על ההרצאה גם, המאלפת שבנית ומאוד מעניינת, אז תודה רבה מאוד על כך. תודה רמי, וכיף לראות אותך. אני רציתי לשאול בקשר לסדיזם, אתה אמרת מצד אחד שהייתה אצל הציידים הלקטים הייתה אשמה שנבעה מהמבנה המוח האנושי, אז רציתי לשאול מאיפה בא הסדיזם יותר מאוחר, ושגם סדיזם זה למעשה הכרה בסבל, כי אחרת אין הנאה, אם אתה לא מכיר בזה שהצד השני סובל, אז אתה לא סדיסט. כן, זו שאלה טובה. זו שאלה טובה אם את מדברת על הופעה של סדיזם. אז קודם כל, הסדיזם הוא הצד השני של הכרה חברתית. הכרה חברתית כוללת הכרה בכך שמישהו מרגיש, שיש לו איזשהו עולם נפשי, ואני יכול להתייחס אליו באופן חיובי, ויכול להתייחס אליו באופן שלילי. כלומר, אני יכול לנצל את זה לרעתו, ואני יכול להשתמש בזה בשביל לעזור לו לטובתו, וזה לא מובטח מראש. ובעולם שיש בו ערכים מאוד מאוד כוחניים במרכז, הערכים היסודיים הם ערכים של כוח,
אנחנו כנראה רואים עלייה במערכות סדיסטיות. המערכות הסדיסטיות הכי גדולות שאנחנו מכירים כמערכות ממוסדות, הן מערכות אימפריאליות, הן קשורות בתרבות מאוד מאוד כוחנית, תרבות אימפריאלית. אנחנו מכירים תופעות כאלה ברומא, ומכירים תופעות כאלה באנגליה האימפריאלית. אני לא אומר שאני יודע אני לא מכיר עבודה שנעשתה על הקישור הזה, ולכן אני קצת נזהר, כי אני לא עשיתי עבודה בתחום הזה, ואני לא מכיר עבודות, אבל הייתי אומר כפי שאמרתי לכל אורך הדרך, הקשר בין אנשים לחיות לכל הפחות בתרבות, מתחילת התרבות החקלאית ואילך, מבחינת רוב האנשים הוא שולי, והוא מגלם את הערכים הפנימיים של החברה. ואם הערכים הפנימיים של החברה, הערכים הפנימיים של חברת בני האדם, בינם לבין עצמם. כי חברה היא חברה רב מינית ביסודו של דבר, וכשאני אומר הערכים הפנימיים של החברה, אוי ואבוי, מה שאני עושה למושג הזה של חברה רב מינית. אז תמחקו מההקלטה את זה. ההנחה היא שבמקום שיש בו ערכים של כוחנות ושל מצ'ואיזם, ויריליות וכולי, כערכים מרכזיים, ערכים שצריך לאמן אותם, רגישות שצריך לחנוק אותה, הרעיון שהילד השובב יגדל ויהיה לוחם טוב, והילד השובב זה הילד שמענה את החיות כחלק מאימוני ההכשרה של האישיות הקשוחה שלו, מה שחודר עד היום, עד עצם היום הזה לתוך עולמות חקלאיים, בתוך מערכת החינוך בארצות הברית למשל. יש שם ממש מערכות הכשרה שמיועדות על צרו קשר עם חיה, תגדלו אותה ונשלח אותה לשחיטה, זה חלק מההכשרה של עולם חקלאי. אני חושב שזה פשוט שיקוף של הערכים החברתיים של הקשיחות. החשיבות של הקשיחות החברתית באה לידי ביטוי בסדיזם, זה בית אחד, ובית אחר שבו החיות, הקשר עם החיות מסמל, או הקשר עם החיות החושבות, החיות המרגישות, עם הפסיכולוגיה שלהם, מסמל בצורה הטובה ביותר עבור אנשים את הקשר שלהם עם העולם הטבעי בכלל. ואם הערכים שלך, הערכים המרכזיים של החברה, זה ערכים של השתלטות על הטבע, זה ערכים שבהם השתלטות על הטבע בעולם הנוצרי, אני מדבר על הסדיזם בעולם הנוצרי, הוא לא בא נגד האלוהים, אלא הוא בא כחלק משירות אלוהים, בעיקר במאה ה-18 וה-19, אני מכיר טקסטים נורא מעניינים דווקא מהמאה ה-19, אני לא מכיר מהמאה ה-17 במקרה הזה, טקסטים שמראים שהדרך שלי לשרת את אלוהים, לעבוד אותו, זה להבין את הטבע, להשתלט על הטבע, להבין את הטבע ולהשתלט על הטבע, להבין את החוקים שלו, את החוקים שבהם הוא פועל, זה הדרך שלי לעבוד את אלוהים, זה הדרך שלי לכבד את הבריאה, דרך הפעלת הכוח עליה, אז זה מתיישב יפה מאוד עם מעשים סימבוליים של הפעלת כוח. והסדיזם הוא בסך הכל מין תוצר לוואי של הערכים החברתיים המרכזיים האלה. לא נתפס מעולם כמשהו מרכזי בחברות שיש בהן סדיזם ממוסד נפוץ. רציתי לשאול, האם את... היי, האם, זאת אומרת, אני לגמרי איתך בשאיפה לשנות את החברה האנושית כך, ואת הערכים שלהם היא מושתתת, אבל אני שואל את עצמי הרבה פעמים אם זה ריאלי. אתה יודע, אם בשר מעבדה זה פתרון לא אידיאלי, אבל האם זה לא הפתרון היחיד שבאמת יעבוד? זה שזה לא הפתרון היחיד שבאמת יעבוד, זה שאלה של יהיה יותר קל בעוד 100 שנה לדעת. מה שאני מצביע זה על מגמות אפשריות, ואני לא חושב שהפתרון הזה הוא יותר טוב מפתרונות אחרים, אני חושב שכל המערכת של חיקוי מוצרים מן החי, זה לא שייך רק לבשר, כל הקונספט של חיקוי מוצרים מן החי, הוא קונספט שיוצר הרס מבפנים של המערכת ששמה באופן ברור את היעד כיעד של חיות, שאתה מתעניין בחיות ואתה רוצה למנוע את הפגיעה בחיות. זה מערכת מבלבלת. אז לגבי, טוב, נחזור אליך רגע, אם זה עונה לך. אני חושב שזה אולי צעד הכרחי בדרך למה שאתה מדבר עליו. אני תוהה פשוט אם השינוי שאתה מציע בכלל אפשרי, בלי לעבור קודם את השלב הזה באמת של החיקוי של מוצרים מהחי. אני חושב שזו שאלה מאוד מאוד טובה,
והתשובה שלי צריכה להתחלק לשניים. נושא שאני מנסה להתמודד איתו זה ניתוח מצב. הניתוח מצב אמור למפות את הכוחות החברתיים המרכזיים שפועלים, ורמת המיפוי שלי היא רמה מאוד מאוד בסיסית ופרימיטיבית, והיא לא מאפשרת לי כוח חיזוי גדול. מה שאני הצגתי כעתידנות, היה עתידנות בסימן שאלה עם מגמות סותרות. זה לא עתידנות באמת, זה לא מאפשר לך לבנות מדיניות. מה שאני הצעתי זה שים לב כמה שהציבור הרחב והארגונים להגנה על בעלי חיים כיום, אם תרצה, לא מודעים להיבטים מסוימים של התפתחויות היסטוריות, לא מכניסים אותם לתחשיבים שלהם, תכניסו את זה לתחשיבים שלכם, זה לא אומר שאני יודע לעשות את זה, ואני יודע מתוך זה לבנות חיזוי לעתיד. אבל אם הייתי יושב כרגע בארגון להגנה על בעלי חיים, שאחראי על שאלה אם לבחור מוצר שהוא תחליף, לבין מדיניות אחרת, אני יכול להגיד לך שהסיכונים בתחליפים נראים לי כל כך גדולים, שבטח שזו לא המדיניות שהייתי בוחר בה. אני לא אומר שאני יודע לאן זה יוביל, אבל זו בהחלט לא המדיניות שאני הייתי בוחר בה, הסיכון נראה לי ממש מתכון לאסון. האם היא באמת המתכון יתממש? אין לי מושג. זה תלוי בהמון גורמים שעדיין לא קיימים. אי אפשר לנתח אותם. אני מבין, השאלה היא רק, זאת אומרת, מה סיכויי ההצלחה של פתרונות אחרים שאולי אתה תומך בהם? אני חושב שסיכויי ההצלחה נראים מאוד מאוד משמעותיים, מבטיחים. יש מעבר למוצרי לבוש למשל, שלא נראים כמו מוצר מן החי, הם לא מחכים מוצר מן החי, והם עדיין מתפקדים כמו שבעבר תפקדו רק מוצרי אור ומוצרי פרווה. פליז לא מחליף פרווה, או לא חיקוי לפרווה, הוא לא יוצר את ההטעיה הזאת. התפוצה של פליז עצומה, ההצלחה הכלכלית שלו עצומה, או באופן מעשי, פליז או כל מיני מוצרים סינתטיים, שאולי אני קורא לפליז, זה שם כולל להרבה מאוד חומרים, אבל החומרים האלה מחליפים את מה שבעבר רק מוצרים מן החי סיפקו. באותו אופן אני חושב שגם מוצרי מאכל לא חייבים לחכות מוצרים צמחיים, ויש המון מוצרים שלא מחכים מוצרים מן החי, שעובדים, התפוצה שלהם גדלה בהתמדה, והיא לא כוללת את הבעיה הזאת של הגדלת הניכור. אני אומר את זה ואני חוזר איתי, ואני חוזר עם כל הלב באמת ומסייג. אני לא יודע לאן המערכות האלה של חיקוי מובילות. אני מציג סיכון, ואני לא יודע אם הסיכון הזה של ניכור שני, ניכור חדש, ואני לא יודע אם הסיכון הזה יתממש. אני רק אומר שבמערכות אחרות, מערכות של הגדלת העניין ברווחת בעלי חיים, למשל, המערכת שפועלת מ-1964 מרות הריסון, מה היא עשתה? היא לא הציעה מוצרים חלופיים, כלומר, מה כל התנועה הזאת עושה? היא לא מציעה מוצרים חלופיים, היא מציעה מידע. היא מציעה לקחת את הרגישות הקיימת שלך ולהציע מידע. ויש מערכות שהתחילו להתפתח כבר במאה ה-18 של פיתוח אמפתיה, יכולת אמפתית שמכוונת באופן ממוקד בחיות. אני עוסק, זו העבודה שלי כיום. אני עובד במכון אדם וחיה, אנחנו עובדים במערכות שנועדו לפיתוח אמפתיה לילדים. אני לא פוחד שיקרה משהו כתוצאה מפיתוח אמפתיה לחיות. אני לא חושש, לא במובן רגשי, אין לי תחזית של איזושהי התפתחות הפוכה שעלולה להתרחש. אולי אני טועה, אולי אני לא רואה את הדברים באופן מספיק חד. לגבי העולם של התחליפים והבעיה בזיהוי של מוצרים, הבחנה בין מוצרים מן החי למוצרים מן הצומח, אני מזהה כאן בעיה, ולא הייתי מזהה אותה, אני אומר לך, אני לגמרי תמים, אני לא הייתי מזהה אותה אלמלא המהפכה שחלה בתעשיית הפרווה. שראיתי את הדבר הזה מתרחש מול העיניים כבר. ושאנשים אומרים, אנחנו לא יכולים להבחין בין מוצרים, וההשלכות העצומות של זה שרואים אותה מיד בהגדלה של הצריכה. זה כל מה שאני יכול לענות. התייחסת כאן להיבטים היסטוריים, היבטים חברתיים, היבטים תרבותיים, בהקשר של תחליפים לבעלי חיים, וספציפית בהקשר של בשר מתורבת, חלב מתורבת, אין לי מושג עד כמה זה נפוץ. היבט נוסף שלדעתי נכון להתייחס אליו זה ההיבט הכלכלי, שאולי מנצח את שלושת האחרים, מבחינה זאת שאם זה יהיה במובהק
יותר זול לייצר את אותו מוצר בסופו של דבר, בלי הערכים החברתיים והתרבותיים שלו, אבל את אותו מוצר בתכלס, בצורה של, במעבדה, אז סליחה על הקפיטליזם, אבל כוחות השוק כאן יכריעו לדעתי, אם לנסות לנבא לרגע. אני לא כופר בערך של השיקול הכלכלי בכלל, לא, ברור שאתה צודק כאן, ויש משמעות עצומה למחיר הכספי של מוצרים, ובמיוחד למחיר הכספי של מוצרי צריכה יומיומיים שלא נתפסים במסגרת צריכה ראוותנית. כלומר, יש מוצרים בעולם של פרווה והעולם של מוצרים שנתפסים כמוצרים בסיסיים מן החי למאכל, הוא לא בדיוק אותו עולם, מכיוון שפרווה מאז ומתמיד נתפסה כסוג של צריכה ראוותנית, וצריכה ראוותנית באה אם אתה מתעניין במחיר הגבוה של המוצר. אתה רוצה לשלם הרבה כדי שיראו שאתה משלם הרבה. לגבי מוצרי בשר וחלב, כמו שהם נצרכים בחברה שלנו כיום, לא לפני 300 שנה, אבל כמו שהם נצרכים בחברה שלנו כיום, הם נתפסים כמוצרים בסיסיים במידה כזו, נאמר, משקל של ערכים סמליים הוא יותר קטן, וזה אומר שמשקל הערך השימושי והערך הכלכלי הוא יותר גדול. אני לא כופר בזה בכלל. אני רק אומר, היי, זה לא הכל. יש גם ערכים סמליים. ואם אנשים ירגישו שהמוצר הזול הזה הוא מוצר שמנתק אותם מהטבע, והם עושים חזרה לטבע, הם אוכלים בעלי חיים כמו שאנחנו נולדנו להיות, שזה ממש ערך סמלי שאנחנו רואים אותו בתנועה של התנגדות לצמחונות, אנחנו כבר רואים את התגובת נגד, אני לא ממציא את זה, זו תגובת נגד מאוד מאוד מוכרת לתנועת הנגד, זה תנועת נגד לתנועת הנגד. אז יכול להיות שהכניסה של מערכת של מוצרים סינתטיים לתוך השוק, בעיקר מוצרים סינתטיים שמכניסים לגוף, שכאן המשמעות הסמלית שלהם היא שונה ממוצרים שאתה לובש, ולכן מה שהיה בפרווה ובאור, ההצלחה הגדולה של מוצרי אור מהבחינה הזאת, המוצרים הסינתטיים יותר זולים, נכנסים לשוק דרך מחיר, זה לא אומר שזה מה שייכנס, גם אם אתה תצליח להוריד את המחיר של המוצרים הסינתטיים, מתחת למחיר של מוצרים מן החי. אסור לשכוח שיש לאנשים בחברת שפע, לא צורכים אוכל מכיוון שהם רעבים, הם צורכים אוכל כבניית משמעות ובניית זהות, חלק מבניית המשמעות ובניית הזהות. צורכים מוצר אחד ולא מוצר אחר, לא בגלל ערך תזונתי ומחיר, רק, גם, אבל לא רק. ומכיוון שאתה מדבר פה על מהפכה גדולה מאוד, אז יכול להיות שאנחנו עדיין לא מבינים, וקשה לנו לקלוט ניצנים במציאות הקיימת למשמעות שהיא תתפוס בעיני האנשים. יכול להיות שזה פשוט יהיה עוד מוצר אחד, קוקה קולה, פפסי קולה, ארסי קולה, לא יודע מה קולה, ורשימה אינסופית, אבל יכול להיות שלא, יכול להיות שזה איזשהו משבר גדול, ועימות תרבותי שנבלם, ההתפשטות של הבשר המלאכותי ושל העניין בחיות נבלם בנקודה הזאת. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אני לא יודע. תודה. יכול להיות שפשוט לא נשרוד לדעת את זה מבחינה סביבתית. כן, האמת שכן. כן. אפשר לשאול לגבי הפרוות, גם תמר וגם אני מאוד הופתענו ממה שסיפרת על זה שיש עכשיו מוצרים שמוצגים בתור פרווה סינתטית, אבל בעצם הם פרווה אמיתית, וזה בדיוק היה מהמקום הזה של רגע, פרווה אמיתית היא לא יותר יקרה משמעותית, אז למה אז אותה שאלה, אבל מה התשובה לה בהקשר של הפרוות, ואז אולי זה יכול לעזור לחזות מה יקרה בהקשר של הבשר המלאכותי. טוב, אז שוב, כמו שאמרתי למאיה, יש לנו כאן קצת הבדל בין מוצר שהוא מוצר ראווה מובהק, למוצר שנתפס כמוצר צריכה יומיומי. ובמוצר ראווה מובהק אתה מוכן לספוג עלויות, מוכן לספוג מחירים בצורה... אבל האמת היא שתעשיית הפרווה כבר בשנות ה-90, אולי אפילו לפני כן, אולי אני לא מספיק יודע, אבל עד כמה שאני זוכר כבר בשנות ה-90, התחילה לעבור איזה שהם שינויים פנימיים עמוקים, כחלק מההסתגלות שלה למחאה, כחלק מהתגובה שלה למחאה החברתית, כשהיא עברה מתחום ראווה מובהק, לתחום שהוא יותר קרוב לצריכה יומיומית.
כלומר, פרווה החלה להיכנס למוצרים פשוטים יותר, במקום שועל מת על הכובע שאתה מציג לראווה רק באירועים חברתיים, או שהגבר העשיר קונה לאישה כאות לאהבתו המוחלטת, במקום דברים מן הסוג הזה, מוצרים קטנים עם איזשהו צמיד שכולל פריט קטן, זה חלק מהאופן שבו הפרווה, המשמעות הסמלית שלה עברה שינוי, והיא הפכה להיות מוצר שהוא יותר מוצר יומיומי, יותר דומה לבשר וחלב בחברה המודרנית במובן הזה. ומה היה החלק השני של השאלה? אני כבר לא זוכר, תחזור בבקשה. אני פשוט מנסה להבין איך זה ייתכן, באמת השאלה הכי קונקרטית בעולם, איך זה ייתכן שיש מוצר שעשוי מפרווה של בעלי חיים ומוצג כפרווה מלאכותית, כשאולי ההנחה המקדימה שלי לא נכונה, שזה פשוט יותר יקר לייצר פרווה מבעלי חיים. כלומר, למה שיהיה אינטרס לאלה שמייצרים ומשווקים את המוצר הזה להציג את זה בתור פרווה מלאכותית, ולא פשוט לייצר את זה מלאכותית, כי זה יותר זול. אוקיי, זה דווקא שאלה, אני לא אומר שזו שאלה קלה, זו שאלה קשה שלחלק גדול ממנה אני לא יכול לענות, אני לא יודע על עלויות ייצור ואני לא יודע איפה דברים מיוצרים, אני לא יודע על משקים באופן ספציפי, אבל את התהליך שעובר בדרך ומביא בסופו של דבר לחשיפות המפורסמות של ה-Humane Society of the United States, ככה באמצע העשור הראשון של המאה ה-21, של התוויות המזויפות האלה, ומאז ועד היום הסיפורים האלה ממשיכים לרוץ של חשיפה של תוויות מזויפות. אם יש לך מערכת מצליחה של ייצור פרווה אמיתית, והמערכת הזאת מתפקדת היטב, ואתה רואה ברוח קפיטליסטית טובה, אתה רוצה להרחיב אותו גם לשווקים, שבהם יש רגישות ציבורית יותר גדולה, וכדי להכניס את זה לשם אתה צריך לזייף. ואז אתה עושה את הזיוף בשתי רמות. נאמר שהזיוף של תוויות הוא צעד מאוד רדיקלי. העניין הוא לא הזיוף של התוויות. העניין הוא הצביעה של הפרווה וההפיכה של הפרווה הטבעית למשהו שנראה כמו מוצר מלאכותי. זה באמת המהפכה הגדולה. כי זיוף הוא תמיד בעיה, בכל מקום. כלומר, שקר זה עניין אחד. אבל הרעיון שהמוצר המלאכותי, המוצר הסינתטי קיבל אסתטיקה משלו עד כדי כך רצויה, שכדאי לחקות אותו במוצר שמגיע מן הטבע, זה ממש תופעה חדשה. וזה מה שקורה שם, זה מה שקרה שם כבר בתעשיית הפרווה. אני רוצה לתת דוגמה לעניין הזה, אם אפשר, מתחום אחר, אלון. מתי יצרן יש לו, כלי נגינה רבים עושים אותם, עשו אותם במיוחד ככלי נגינה שהיו צריכים להיות העתקים של כלים מקוריים, עשו את זה משנהב, שנים רבות. עכשיו, בחקיקה בנושא הזה מאוד מאוד התקדמה, והיום אסור לנייד כלים כאלה מארץ לארץ. אני אספר לך סיפור אמיתי, שאני נתקלתי בו, ואז הבנתי את העניין הזה. הייתי ביריד בינלאומי של חליליות, ועומד שם מפעל, שולחן, ואני מזהה שזה לא רזין וזה לא פלסטיק, ואני מזהה שזה שנהב, זה פשוט שוקל אחרת, ואני לא הבנתי בכלל איך הם הכניסו את זה ליריד. והלכתי ודיווחתי למנהלי היריד, הם היו בשוק, ואז מה מסתבר? שאותה חברה, והם אמרו לי את זה אחר כך כשדיברנו איתם, כי הייתי גם חלק מההנהלה של אותו פסטיבל, שיש להם במחסנים, ואני מתנצלת על הזעזוע, 60 קילו של שנהב, במרתפים שלהם שנקנו בשנות ה-60, אין להם שום צורה אחרת היום לשווק את זה, אז הם מזייפים את זה, והם לפחות מחזירים לעצמם חלק מההשקעה. זאת אומרת, הנה אינטרס כלכלי מובהק בלזייף, כי בעצם אחרת לא יכולים לעשות כלום. כמובן, אגב, שאותה חברה, ברגע שגילינו את זה, היום פסטיבלים באירופה לא נותנים להם להיכנס בכלל. אבל כי הם בעצם גם מוכרים וגם מייצרים לנגנים שלא יודעים כלום, הם הופכים אותם לעבריינים. בעצם הטענה היא שתעשיות שכבר קיימות רוצות פשוט להמשיך לייצר, ואז במקום להגיד זה פרה שמחה, פשוט אומרים זה בכלל לא חלב מפרה. הדוגמה של דרור הדוחפת לשם, כן. כן, כאילו באלרגנים, כאילו במבחת תזונה אולי זה כן מציל, כאילו מהבחינה הזאת, שאי אפשר לשווק משהו כלא חלב פרה, כאשר יש הרבה אנשים שהם אלרגיים לחלב למשל, או לביצים, בשר אני לא יודעת. אני רוצה להצטרף לדיון ולהוסיף עוד רובד,
לגבי בשר נקי, שנראה לי, קוראים לי אילנית, ובעצם בחלק השני של השאלה שלך התייחסת לבשר נקי, לבשר מעבדה, ושאלת בעצם איך התופעה הזאת יכולה לבוא לידי ביטוי, מה הסכנות בעצם חוץ מהרובד הסימבולי והניכור, זה בעצם עד היום אין איזשהו, לא שידוע לנו, על דרך מוסרית באמת לייצר את הבשר הנקי הזה, את בשר המעבדה. כאילו אנחנו די, כאילו כקבוצה של אקטיביסטים טבעונים, מקדמים את הנושא הזה, הוא מאוד מאוד מושך, אנחנו נורא אוהבים את הרעיון הזה, שזה באמת הולך ליצור איזושהי מהפכה בצריכה, אבל בעצם אנחנו לא מספיק יודעים מהן הפרקטיקות במעבדות האלה לייצר את אותו מוצר. ועד היום המוצר הזה נוצר, עד כמה שאני חקרתי ואני יודעת, הוא נוצר בדרכים לא מוסריות. ויש שימוש, זה לא רק תאים שגדלים במעבדה, זה אתה צריך להגיע לעובר בדרכים מאוד אכזריות, להמית אותו, להוציא ממנו אנזים, כדי להשתמש בו, כדי לייצר את התא החי הזה, ולא ידוע, אף חברה כאילו לא פרסמה, כאילו גם חברות שמפרסמות שהן לא משתמשות בפרקטיקות האלה, לא באמת מתארות איך הן לא משתמשות בפרקטיקה הזאת, ואז יהיו לך מוצרים בשוק, שאתה לא תדע להבחין אם כן ישתמשו או לא ישתמשו, ובעצם האכזריות שאנחנו נורא מעוניינים למנוע אותה, כן, להכחיד אותה, היא בעצם עוד פעם, היא תהיה כמו השמלות משי האלה המעורבבות, שאנחנו לא יודעים כן לצרוך אותם, לא לצרוך אותם, אז זה עוד מימד. הסיבה שאני לא נכנסתי לנקודה הזאת, זה מכיוון שגם אם הנקודה הזאת לא נפתרה כיום, יש סיכוי טוב שהיא תיפטר בעתיד, וגם אם היא לא תיפטר בעתיד באופן מושלם, כשאנחנו מדברים על גישות חברתיות לרווחת בעלי חיים, אנחנו לא מדברים על השאלה מה מוסרי ומה לא מוסרי, אלא מה ציבור בגודל מסוים, בהיקף מסוים, מסוגל לספוג כתופעה מוסרית יותר או פחות. ואנחנו רואים שבאירופה, כאשר יש אמון גדול הרבה יותר, בצפון אירופה, אמון הרבה יותר גדול במערכות חקלאיות ובחקלאים, שממש יוצאים ומציגים את עצמם כדוברי רווחת בעלי חיים, לא באופן שקרי, אלא באופן מאוד רציני, הם מאוד מאמינים בדברים האלה, ולוקחים אותם ברצינות ומנהלים רפורמות, אנחנו רואים שעבור חלק גדול מהציבור, האפשרות לבחור בין מוצר אחד למוצר אחר, היא מספקת ברמת הרגישות שלו, היא מספקת אותו מבחינה מוסרית, זה יכול להיות מעצור מאוד גדול בפני מה שאת מכנה מוסרי, וגם מהבחינה הזאת הסוגיה של אם בשר מלאכותי או רקמות בשר מלאכותיות הם דבר רצוי או לא רצוי, אין לי בכלל ספק שאם חברה מענה והורגת עובר אחד בשביל 1,000 מוצרים, לעומת חברה שהורגת 1,000 חיות בשביל 1,000 מוצרים, אנחנו מקבלים עבור חלק גדול מקהל היעד, מוצר שהוא מספק אותם. אותך הוא לא מספק, אותי הוא לא מספק, אבל עבור חלק גדול מקהל היעד הוא מספק בהחלט. אז אני לא חושב שזה הסוגיה המרכזית, הגורפת, של תישאר כאן איזושהי נקודה שבכל אופן מוציאים את הבסיס לרקמות האלה מהחי. גם טכנולוגית אני מאמין שזה ייפטר, אבל זה לא זה. זה הנקודה היא שעבור, כשמדברים על התפשטות של תפיסה מוסרית בחברה שלמה, אז יש רבדים שונים, וכמו שאנחנו מבינים את ההתפשטות של אותה רגישות חדשה מהמאה ה-18, מהיום, אני לא חושב שגם בעוד 100 שנה, אני לא יודע מה לצפות הרבה יותר רחוק מזה, אבל אני לא חושב שגם בעוד 100 שנה, המוסר היסודי של אנשים ברוב החברות בעולם, יהיה מבוסס על מוסרי או לא מוסרי, הוא יהיה מבוסס על אפשרות לעשות דברים יותר נכון, יותר טוב, וברגע שנותנים לי משהו שיותר מתאים לערכים שלי, עצם האפשרות הבחירה מסנוורת אותי, אני לא רואה יותר שום דבר חוץ מאפשרות הבחירה, אני בחרתי באפשרות הטובה יותר, אז אני בסדר, גם אם שתי האפשרויות הן גרועות. אז בגלל זה אני לא נכנס לזה. אני אשמח להוסיף עוד משהו
השינוי העיקרי שהוביל לביטול העבדות לא היה זה שאנשים פשוט גידלו מצפון, אלא פשוט הייתה מהפכה תעשייתית. אבל כיום, אחרי כמה זמן שהעבדות לא קיימת, אולי קיימת במדינות עולם שלישי, אבל בעולם המפותח יותר היא לא קיימת, בגלל השינויים הטכנולוגיים שקרו, וכיום כולם פחות או יותר מסכימים שהיא לא מוסרית. ואני שואל עצמי אם זה לא מה שיקרה גם עם מוצרים מהחי, שבהתחלה באמת אנשים ילכו עם הבטן שלהם ולא עם הלב, אבל אחרי כמה דורות שיגדלו על זה שמזון לא מיוצר מבעלי חיים, האם זה לא ישנה את כל התפיסה שלהם בעצם לגבי בעלי חיים? אני חושב שזה יהור טוב, ואני מודה לך על הדגש הזה שאתה נותן, שבעצם הביטול של העבדות הוא לא תוצאה של איזשהו מאבק לצדק, אלא תוצאה של הרבה גורמים, כשהגורמים הכלכליים הם ללא ספק גורמים מרכזיים בביטול של העבדות, אבל אני חושב שזה יהיה ממש לא נכון לבטל את המאבק לביטול העבדות ולתלות את כולו בגורמים כלכליים. משום שאם זה היה חשוב לאנשים לשמור על עבדים כחלק מהסטטוס וכחלק מהדימוי העצמי שלהם, נאמר כאירופים מול אפריקנים, או כאנשים חזקים מול אנשים חלשים בכלל, העבדות הייתה נשמרת ושום שינוי כלכלי לא היה מבטל אותה. המאבק לביטול העבדות הוא אומנם יושב על יסודות כלכליים, אבל יש לו בסיס חברתי מאוד מאוד חזק. ואנחנו רואים את אותה תופעה בעולם של, אל תשכח, שבמקביל לביטול העבדות בוטלה במידה מסוימת, בוטל והנפח הגדול של שיעבוד של בעלי חיים לעבודה. הנפח הגדול של שיעבוד בעלי חיים לעבודה בוטל מטעמים טכנולוגיים ביסודו של דבר ולא מטעמים של מאבק, וחלקים מסוימים של ניצול חיות לעבודה נשמרים, נניח מרוצי סוסים, רכיבה על סוסים וכיוצא בזה, נשמרים מטעמים אחרים, מטעמים של איזה שהם ערכים שאנשים מייחסים לפעולה הזאת של לרכוב על גב של חיה אחרת ולהניע אותה ולהיות זה ששולט בה. כל מה שאני אומר בהקשר של בשר, אני לא יודע יותר ממך מה יהיה ומה יקרה ככל שאנשים יצרכו פחות מוצרים מן החי. ההנחה שלי היא כמוך שככל שאנשים יצרכו פחות ממוצרים מן החי, כך יהיה יותר קל לשכנע אותם, או לא לשכנע אותם, תחזור, תמחק את המילים האלה. כך הם יהיו משוכנעים מלידה, מתרבות שהם גדלים בתוכה יותר, שלבעלי חיים יש פחות מקום. אבל התפיסה הזאת לא מביאה בחשבון את היסוד הסדיסטי של צריכת מוצרים מן החי, את הערך הרגשי תרבותי של צריכת מוצרים מן החי, מה לא יודע כמה אתה מכיר חומרים שאני הפצתי בעברית, וכמה אתה מכיר את המקורות באנגלית, אבל מה שמופיע בצורה הכי מגולמת יפה בעבודה של ניק פידס, על בשר כסמל טבעי, על ההנחה שבשר ופרווה ואור, הם סמלים לכוח שאנשים משתמשים בהם לא בגלל ערך השימוש שלהם, אלא מכיוון שהם מעידים על הכוח באופן סמלי, על הכוח של מי שמשתמש בהם, ולכן גם בתנאים כלכליים שמשתנים, מערכות הסמלים לא משתנות. מה שמשתנה זה הרגישויות ביחס למערכות סמלים, אבל מערכות הסמלים לא השתנו. ועד שלא השתנו רגישויות חברתיות, דהיינו לא סוגיות כלכליות, רגישויות חברתיות, באופן שמביא לזה שאכילת גופו של מת זה משהו פסול, זה משהו שאתה סולד ממנו, מתרחק ממנו, עד שזה לא יקרה. אני לא חושב שההתפשטות של צריכת מוצרים מן הצומח בלבד, דהיינו של טבעונות, תהיה כל כך רחבה. אני חושב שזה מוגבל, ההתפשטות של טבעונות מוגבלת על ידי הערכים הסמליים המאוד מאוד חזקים של צריכת מוצרים מן החי, כיום. יכולים להשתנות כיום. השאלה היא בעצם, אם אתה יודע, אתה אומר, השינוי הוא לא רק כלכלי והוא גם לא רק חברתי, זה שילוב של שני הדברים. אז אני אומר, אני בתור אקטיביסט טבעוני לא מתכוון להפסיק
לנסות לשכנע אנשים לעבור לטבעונות, גם כשכבר יהיה בשר מתורבת. השאלה היא, האם כדי שהמאבק החברתי שלי יצליח, האלמנט הכלכלי של בשר מתורבת הוא לא איזשהו אלמנט הכרחי, משהו שבעצם משלים את המאבק החברתי שאני מוביל. זה כבר מאיה אמר, חד וחלק וכזה, אני חושב שאי אפשר שלא להסכים לזה, שעד שאין לך את הבסיס הכלכלי אין על מה לדבר. אתה לא יכול להחליף הרגלי צריכה מסוג מסוים בהרגלי צריכה מסוג אחר, כשהמנה שאתה יכול לקנות $1 עולה $7,000, כמו שזה היה לפני כמה שנים, זה ברור. אבל השורה התחתונה שלי, המקום שאני מדגיש מעבר לקומון סנס הכלכלי הזה, שאני חושב משותף לכולנו, אני לא יוצא נגדו, זה שיש ערכים סמליים שהם נזילים, הם עוברים שינויים, שהם יכולים לפעול גם כנגד הערכים הכלכליים. הם יכולים לבלום את כוח ההתפשטות של תופעה על בסיס כלכלי בלבד. כן, אבל לא רק לבלום, גם לעשות מהפכה הפוכה, לא רק לבלום, גם לעשות ממש שינויים הפוכים, בהגדלה של צריכת מוצרים מן החי. אז נניח, הזכרת רכיבה על סוסים, אתה יודע, הרבה אנשים אולי אומרים, אני אוכל בעלי חיים שחוטים, אז מה זה לרכב על בעל חיים בהשוואה לזה? זאת אומרת, אם אני מקבל את זה שזה בסדר להרוג בעלי חיים בשביל מזון, אז רכיבה על בעל חיים זה לא כזה נורא, אבל אם נסיר את האלמנט של הרג בעלי חיים למזון, אז אולי זה יגרום לאנשים להסתכל אחרת גם על רכיבה על בעל חיים. זה יכול להיות גם להפך אגב, כי אוכל נתפס כדבר אמרתי שעניתי לאיתי שזה דווקא יכול להיות הפוך, כי מזון לפעמים נתפס כדבר קיומי, אז מזון כמובן שאני אוכל בשר, אבל רכיבה על סוסים זה מותרות, אז אני יכול לוותר על זה. זאת אומרת, ההיגיון הזה הוא לפעמים הפוך, הוא לא בהכרח חד כיווני. כן, העניין הוא ברגע שנגרום לאנשים להבין שהם לא חייבים להרוג בעלי חיים כדי לחיות, בין אם זה יהיה במעבר לטבעונות או בבשר מתורבת, אז פתאום הקפיצה הזאת מהרג בעלי חיים לצרכים קיומיים, ניצול בעלי חיים כמותרות, זה פתאום יהיה להם קשה יותר לעשות את הקפיצה הזאת, כי אומרים, כי בעצם החיים שלהם לא יהיו מושתתים באותה מידה על ניצול של בעלי חיים. אני חייב לומר איתי שאני לא כל כך מסכים איתך עם הגישה הכללית לניתוח. אני לא אומר שאני לא מסכים עם הפרטים, אבל בגישה הכללית אתה מניח שאנשים עומדים מול בעלי חיים. אתה אומר, אנשים עומדים מול בעלי חיים והם שואלים מה אני עושה לבעל החיים ואיך אני משפיע על בעל החיים. ועולם של צריכה לא בנוי ככה. אנשים עומדים מול מוצרים, הם עומדים מול מערכות שיווק, הם עומדים מול מדענים, הם עומדים מול מנהגים חברתיים, הם עומדים מול כוחות, הם לא עומדים באופן ישיר מול המערכת החקלאית, או אפילו מול החיות שהם מנצלים, אפילו כשהם רוכבים על חיה, הם קודם כל נמצאים מול חוות הרכיבה, ומול סוג הבידור שהיא מציעה, ומול סוג האנשים והאופן שבו הם משווקים את העסק שלהם. הם יכולים לשווק את העסק שלהם כעסק של אהבת סוסים בלתי רגילה, כפי שרבים אכן עושים את זה, וזה משכנע אנשים, גם כשהם עומדים פנים מול פנים מול החיה, על אחת כמה וכמה שזה משכנע אנשים, כאשר הם לעולם לא עומדים פנים מול פנים מול החיה. אם יש איזשהו מסר שהייתי רוצה שיעבור מהערב הזה, זה שיש כל כך הרבה מערכות תיווך, בעולם החקלאי, התעשייתי, על שני שלביו, כל כך הרבה מערכות תיווך, שהמחשבה שאנשים יבואו באיזשהו מגע ישיר עם המערכת החקלאית, היא לא נראית לי מחשבה ריאלית. ייתכנו מערכות שמחליפות, מערכות תיווך כל כך טובות בין המערכת החקלאית ובין הקהל הרחב, שהם יקרידו את המערכת החקלאית. ייתכנו, אבל זה לא יבוא כתוצאה מקשר ישיר עם המערכת החקלאית. זה מת, לא יכול להיות. אז נניח
תפיסה שגויה שלבעלי חיים אין רגשות רווחת בין היתר כי יש אנשים שיש להם אינטרס כלכלי מובהק שתחשוב ככה, אבל נניח כשיהיה בשר מתורבת אז כבר יהיה להם פחות אינטרס שתחשוב של בעלי חיים אין רגשות, כי ממילא בעלי חיים לא יהיו מעורבים בתהליך הייצור. אבל כתבתי שיכול להיות שבעצם בעולם שאתה מתאר, שאנשים נמצאים מול מצרך, מוצר שמעוצב ומובנה על ידי מערכות שיווק, ושהממשות שמאחוריו מתשתשת, וגם הכל מתערבב מבחינת הפייק ומה כן ומה לא, אז גם ההנחה הזאת של הערך הסמלי המובנה בבשר, שאפילו כשאתה מגיש אותו בצורה הכי מעודנת, עדיין אנשים באיזשהו מקום מודעים, הערך הזה נשמר, יכול להיות שזה מתפרק באיזשהו מובן. זאת אומרת, כמו שאתה אומר, ניכור החדש לבעלי חיים שהם יצאו מהתמונה, אז גם הערך הסמלי שכרוך בזה יתפורר. אני ראיתי הבחנה מאוד נכונה, מאוד מתוחכמת גם יוסי במיוחד, כשאתה מתאר עולם שאם הכל זה just so story, כל עולם המשמעות הוא just so stories, אז stories מתחרים זה בזה, ואין עדיפות לסטורי אחד על סטורי אחר. זה בהחלט יכול להיות שדבר שיקרה, ואני חושב שזה במידה רבה משהו שקורה כשאנחנו מדברים, מי כתבה או כתב כאן בצ'אט פאלאו, מאיה, אתה כתבת את ה... כן, זה היה ספציפית באותו זמן שדובר, אז במקום להתפרץ, ורציתי רק להוסיף באופן כללי, אז זה היה... זה התכתב עם נקודה מסוימת בזמן בהרצאה. לא, זה בדיוק הסיפור הזה, ערכים של הערך של עמידה מול בשר משתנה, אולי זה לא הערך המרכזי אצל פאלאו, ובפאלאו זה יותר חזרה למצ'ואיזם של חקלאות המסורתית יותר, אבל עדיין, בעיקר אל מול המוצרים הסינתטיים, ערך של בשר כסוג של חזרה לטבע וחיבור לעצמנו, יכול להיות ערך שמתחרה, ערך סמלי שמתחרה בעוצמה רבה מול העולם הסינתטי שמגיע מהמוצרים שאנחנו לא יודעים מה הם בדיוק. תנו לי אני רואה את הדם המטפטף, אני דווקא חוזר למשהו שאני יודע מהו, לעומת דברים שאני לא יכול להבין מה הם, זה בהחלט עולם משמעות אפשרי. יש גם תיאוריות שחלק מהחזרה לעצמנו לצורך העניין זה הכרה בזה שאנחנו חלק ממערכת אקולוגית, ולמידה איך לקבל החלטות ביחד כחברה בעצם. שכמו שמדברים נגיד בהשחר של הכל, שזה מספר כזה על היסטוריה שהוא קצת מתייחס לחקלאות, לאורך ההיסטוריה כולל הפרה-היסטורית, אבל לא רק, והוא בעצם מראה איך יש לנו איזה מודלים שכאילו בכל החברות עוברים להקות קטנות, לחברות גדולות יותר, ואז איור וכן הלאה, אבל זה לא באמת ככה היה בכל מקום. וכל הזמן מדברים שם על בעצם איך חברות כל הזמן היו בעצם מודעות לעצמן, אפילו בתקופת האדם הקדמון, חברות היו מודעות לעצמן מאוד. לא פחות משאנחנו מודעים לעצמנו. ואולי חלק מהאותנטיות כביכול שמבקשים, היא משהו כזה, היא לא המראה של האדם והאש וכל זה, אלא דווקא חזרה ליכולת שלנו לקבל החלטות ביחד, לנהל את עצמנו. שזה בעצם לא פחות חזק אולי. זה נשמע חזק, אבל אני לא בטוח איפה זה מתפקד, הצורך הזה, התנועת נגד הזאת נאמר למודרניזציה, אני לא בטוח איך היא מתפקדת ביחס למוצרים מן החי. כי היא מתפקדת בהקשר של אני לא יודע מה אני אוכל. אני רואה רשימה של מספרי אי כאלה, ואני לא יודע מה זה. אני אוכל נפט, אני אוכל תותים, אני אוכל קורקום, אני אוכל בשר של מישהו, אין לי מושג.
וחלק מהסיפורים האלה, גם הפלאו וכן הלאה, בואו נעשה דברים פשוטים יותר. זה לפעמים, בואו נקבל איזשהו מושג על מה אנחנו עושים בכלל. קצת זה חזרה לטבע בהפוכה, אפשר להגיד, בפירוש. או לסוג אחר של טבע, כאילו מה זה טבע גם, כן? החזרה לטבע היא תמיד תחת דימוי מסוים של טבע שאין לו שום קשר עם טבע ממשי, זה דימוי מדומיין של טבע. אז יש צורות שונות של חזרה לטבע, וחזרה לטבע זה יכול להיות לחזור לטבענו כאוכלי צמחים, לטבענו כציידים, לטבענו כיצורים שפשוט מחוברים למוצר המקומי שלהם, ומה שמעניין אותי זה רק המקומיות, מה שמעניין אותי זה הקשר הישיר עם החקלאי, עם שרשרת הייצור, אני לא רוצה את הקטיעה הזאת, יש המון צורות שאפשר לתת משמעות לדחף שהוא אותו דחף, הוא דחף של התנגדות למורכבות הגוברת ולניכור הגובר בחיים של בני אדם, לא ניכור של בני אדם מחיות, אלא בין בני אדם לבין עצמם ולאובדן האוטונומיה של היחיד בתוך מערכות גדולות כאלה. פשוט ביטויים שונים של אותו דחף. כן, רק רציתי להגיד, חלק מזה זה גם ניכור מהיכולת שלנו להחליט, זה בדיוק, זה הניכור שלנו מעצמנו, מהיכולת שלנו, לא בהכרח אנחנו כאוכלי בשר, אנחנו כצמחונים, כטבעונים וכן הלאה, אלא אנחנו כבעלי יכולת להחליט, שאנחנו עכשיו לא רוצים את התעשיות הקרניסטיות עם כל הזיהום וכל האכזריות וכן הלאה, או שאנחנו כן רוצים. אוקיי, אני פשוט מסכים, ואני חושב שאותו דחף יכול להוביל לסוגים שונים של חזרה לטבע, גם לאכילת מוצרים מוגברת מן החי, וגם להימנעות מאכילת מוצרים מן החי. הדחף הזה הוא לא מקובע ביחס לעולם של חקלאות מן החי. אנחנו נסגור את הערב המצוין והיפה הזה. אני ממש מודה לכל הקהל הגדול הזה שפיניתם ערב שלם, ובאתם להתעסק בנושא הזה. אז לילה טוב.